יד טובי יד ומדומי כל יצור יד טוב יצר טוב יום הכל השם נשום הבי אבוי השם מלכי היסטור מלך מלך יד הכל טוב יד טובי יד ומדומי כל יצור יד טוב יצר טוב יום הכל השם נשום הבי אבוי השם מלכי היסטור מלך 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 השם מלכי היסטור שם מלך השם מובלו השם אם לא יכלה יוי לא מובלו די יא יא שם מלך השם מובלו השם אם לא יכלה יוי לא מובלו די יא יא שם מלך השם מובלו השם אם לא יכלה יוי לא מובלו די יא יא שם מלך השם מובלו השם אם לא יכלה יוי לא מובלו די יא יא שם מלך השם מובלו השם אם לא יכלה יוי לא מובלו די יא יא שם מלך השם מובלו השם אם לא יכלה יוי לא מובלו די יא יא שם מלך השם מובלו השם אם לא יכלה יוי לא מובלו די יא יא שם מלך השם מובלו השם אם לא יכלה יוי לא מובלו די יא יא שם מלך השם מובלו השם אם לא יכלה יוי לא מובלו די יא יא שם מלך השם מובלו השם אם לא יכלה יוי לא מובלו די יא יא שם מלך השם מובלו השם אם לא יכלה יוי לא מוב
da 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 da. ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמה וירוויח. הדברים הערב מוקדשים לעילוי נשמת אברהם בן מזל, זכרונו לחיי העולם הבא, להצלחת יוסף יהונתן בן אברהם משעניה, להצלחת יוסף ציונית ומשפחתו, שמעון בן נרגז, יהודה אדרי בן ארגז, לשחרורם המעצר באיראן, לרפואת רחמים בן גוהר, שרונה בת נרגז, אלי בן שרונה ויצחק בן טאוס, רפואה שלמה, זיווג אגון יעקב בן טאוס, מטל בת אורלי, חזרה בתשובה להוריד בת עליזה ויצחק בן יפה, לעילוי נשמת מונבר בת דולט, ולרפואת רפאל שלמה בן מונבר, ולרפואת אליהו ישעיה בן אסתר. היום אנחנו נלמד קצת על המצב ומה ניתן לעשות. אז קודם כל להודיעכם שנשיא ונצואלה הוגו צ'אבס ונשיא איראן אחמד נג'אד החליטו לבדוק את האפשרויות להפוך את ונצואלה למדינת גיבוי של התוכנית הגרעינית האיראנית. בוונצואלה יוקמו עתקים של מפעלי הגרעין האיראניים. זאת אומרת, הם חוששים מאוד שיפציצו את המתקנים שלהם באיראן, אז הם עושים גיבוי, שכפול. בוונצואלה הכוונה היא שאיראן תמסול לצ'אבס ידע גרעיני כדי שיוכל להתחיל בהקמת תוכנית גרעין ונצואלית בסגנון איראן וצפון קוריאה. נשיא ונצואלה דן עם אחמד נג'אד גם בסידורים לעברת מתקנים איראנים לוונצואלה כגיבוי למתקנים באיראן. בסוכנות הידיעות הצרפתית AFP דיווחה ביום א' מטהרן על רעיון הכפר הגרעיני שצ'אבס הציע לאיראנים להקים בוונצואלה כדי לבנות מתקנים לניצול אנרגיה גרעינית לצורכי שלום. נידונו גם תוכניות נרחבות לעברת רימוב אור קופי של חלקים מתוכניות הגרעין של איראן לוונצואלה לצורכי גיבוי כדי למנוע השמדתן וכדי להבטיח רציפות פעולתן במקרה של התקפה צבאית אמריקנית או ישראלית על מתקני הגרעין האיראנים. מתוכן השיחות עולה שצ'אבס רוצה לנצל את התוכנית הגרעינית האיראנית כדי להופכה לקלף מיקוח גרעיני בידי קרקס מול ארצות הברית. ואם פיונגיאנג וטהרן יכולות להפגין מדיניות כזו מול וושינגטון, מדוע שגם קרקס לא תעשה זאת? מי שמורד באמריקה מצליח, אז למה שהוגו צ'אבס לא יעשה כן? טהרן איננה יכולה לסמוך יותר על דמשק לשמש למדינת גיבוי גרעיני. לא רק שמתקני הגרעין התגלו על ידי האמריקנים והישראלים אלא אף הופציצו ונהרסו, ומזווית ראייתה של טהרן יש גם סכנה שסוריה לבסוף תעבור למחנה המערב. לכן הוגו צ'אבס מגבה את אחמד נג'אד, וכידוע לכם הוא לא אוהב ישראלים ויהודים בכלל. וחוויות בקיצור, אנחנו נמצאים במצב נחמד. ולידיעתכם עוד דבר אחד שחשוב לדעת, איראן הגיעה לשלב בו יכולה להתחיל כבר היום לבנות פצצה גרעינית, לעשיר אורניום למטרות צבאיות ולייצר מוטות דלק גרעיניים להפקת פלוטוניום. אז זאת אומרת שלמעשה המצב שלנו הוא כזה שהם יכולים להגיע תוך 3 חודשים לפצצה, ואנחנו נהיה קצת מתוסבכים ומסובכים. הזכרתי באחת הרצאות האחרונות שחיזבאללה קיבל גם נשק שהוא לא קונבנציונלי, כימי וביולוגי. ואנחנו מדברים כרגע על אנשי טרור, מדינות טרור, ואלה מה שהולכים לעשות זה את הדברים האלה. אז כמו שאמרנו, זה עניין של זמן קצר עד שיקרה מה שצריך לקרות, ואנחנו צריכים לייצר זכויות. אז בפרשה כתוב מה ואיך אפשר לייצר זכויות, יהודים יקרים. כתוב, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם, ואמר כל העם אמן. לפני כניסתם של עם ישראל לארץ ישראל ובכניסתם, הם קיבלו על עצמם ערבות שיהיו עם ישראל ערבים זה לזה, הנסתרות לשם אלוקנו והנגלות לנו לבננו עד עולם, לעשות את כל דברי התורה הזאת.
אז זאת אומרת כל עם ישראל נכנסו בערבות שהם ידאגו שכל אחד מישראל יקיים את התורה, ויוכיחו זה את זה מדין ערבים, ואם לא ערבים נתפסים. ובהר עיבל ובהר גריזים נחלקו ישראל שישה שבטים על הר אחד ושישה על הר שני, באחד נקרא הר הברכה ואחד הר הקללה. ומשה ואהרון והלוויים והכהנים ואהרון ברית השם היו באמצע, ואז התחילו בברוך, ברוך אשר לא יעשה פסל מסכה וכולי, ואת כל הארורים שמופיעים בתורה היו בלשון ברוך, ואחר כך היה ארור. אחד מהארורים שכתוב פה זה ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם, ואמר כל העם אמן. פרש הרמב"ן, כל אחד מישראל מחויב לקבל את כל מצוות התורה ללא יוצא מן הכלל. זאת אומרת, לוי ידוע שכל אחד חייב בכל מצוות התורה וצריך לקבל אותם ללא יוצא מן הכלל. ואם יכפור באחת מהן, הרי הוא בארור זה, אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם. הרמב"ן למד שכל מצוות התורה מחייבות כל יהודי, ואם הוא כופר באחת מהן, יש עליו תארור שמיליונים יהודים כללו אותו. וכן דעת רבנו. איזה רבנו? יונה. רבנו יונה מדמה את העניין לעבד שאומר לריבו שמוכן לעשות רצונו בכל דבר חוץ מדבר אחד. אם יאמר העבד לריבו הכל אני עושה חוץ מדבר אחד, הרי זה כבר פרק עול אדוניו מעליו ונקרא מומר לדבר אחד. מומר לדבר אחד, אומר הרמב״ם, כמומר לכל התורה כולה. זאת אומרת, אם אדון יש ויש עבד, אז אם העבד מסוגל להגיד לאדון הכל אני עושה חוץ מזה, נמצא שהוא אדון בדבר הזה להחליט מה שהוא רוצה, אז אין עליו אדון. אבל אם בן אדם קבל את כל מצוות התורה, אז יש לו אדון מעליו והוא עבד שלו. כי לי בני ישראל עבדים עבדי הם. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מעבדות עולם ממצרים, בשביל מה? להיות לכם לאלוקים. החליף לנו עבדות לבשר ודם שנעבוד במצרים כמו שעינו אותנו מאות בשנים, והוציא אותנו לחירות עולם, אבל לעבדות תחתיו. ומה היא העבדות? לעשות רצונו יתברך. מה מקבלים על זה? לא פת לחם בסוף היום ולישון בחול, אלא מקבלים עולם הזה במלואו ומקבלים עולם הבא. אז כדאי להיות עבד של בורא עולם, כי מקבלים הכל. אם אדם עבד אמיתי, הכל, מה שיש לאדון, יש לעבד. עבד של מלך, לא חסר לו כלום. אבל אומר רבנו יונה, אם יאמר העבד דבר אחד אני לא עושה רק, כבר פרק עול אדוניו מעליו. ועוד מביא הרמב"ן מהירושלמי, שמדובר על בית המלך והנשיאות, הארור הזה אשר לא יקים, מדובר על בית המלך והנשיאות, שבידם להקים את התורה, בידם מבטלים אותה. זאת אומרת, מלך יכול לגזור שיקיימו את התורה, ואם לא יקיימו את התורה הוא יכול לענוש. אז עליהם להקים בית המלך והנשיאות, את התורה בידם מבטלים. ואפילו היה צדיק גמור במעשיו, והיה יכול להחזיק את התורה ביד הרשעים המבטלים אותה, ולא עשה כן, הרי זה ארור. זאת אומרת, כל מי שיש בידו לעשות כן ולא עושה, הרי הוא בכלל ארור. הוא מביא שיושיהו המלך שהיה צדיק גדול, קרעת בגדיו כשקרא את המקרא הזה ואמר, עליי להקים. על מי נאמר ארור אשר לא יקים? עליי, על המלך, כיוון שאני ביכולתי לגזור ולצוות על קיום התורה. כמו שהיה חזקיה בזמנו, כתוב שחזקיה המלך הציל את כל עם ישראל. כיצד? הוא נעץ חרב בפתח של בית המדרש ואמר כל שלא ייכנס ללמוד ידקר בחרב. ומה קרה? תוך 3 שנים כל עם ישראל ידעו את התורה למקטנם ועד גדולם. אחרי כן הגיע סנחריב עם כל צבאות עולם לכבוש את ירושלים, ולחזקיה המלך לא היה אפילו פרשים לעמיד על סוסים שהוא ילווה לו. אז מה עכשיו? המצב היה קשה.
אז אם כן, עומד חזקיה המלך לפני הקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, דע לך, אני קיימתי את החלק בהתחייבות שלי, קיים אתה את שלך. אתה כתבת בתורה, אם בחוקותיי תלכו, ושכבתם בין מחריד, וחרב לא תעבור בארצכם. אני את החלק הזה קיימתי. הנה כל ישראל יודעים את התורה ומקיימים אותה. עכשיו אתה תקיים את החלק שלך, אם בחוקותיי תלכו, עכשיו תקיים, ושכבתם בין מחריד. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שלח מלאך את גבריאל, שיקד מחנה סנחריב בלילה, והרג מיליונים מיליונים מחיילי סנחריב, באבחת מגל אחת. וככה ניצלה ירושלים. אם לא היה עושה כן חזקיה המלך, אוי ואבוי מה היה קורה לעם ישראל. זאת אומרת, הוא היה חכם להקדים ולגרום לעם ישראל שיעסקו בתורה, ילמדו אותה ויקיימו אותה, ובזה הציל את כל עם ישראל מסנחריב ששלט בכיפת העולם ובא לכבוש את ירושלים שהיא קטנה. מי שמכיר את ירושלים העתיקה היא קטנטונת, ושם ישבו בני ישראל, והם ניצלו רק בזכות זה שלמדו את התורה, והקדוש ברוך הוא שלח מלאך שגמר עליהם ברגע אחד. מכל מקום, יושיהו אף על פי שהיה צדיק היה בוכה וקרע את בגדיו. למה? כי עליי להקים. זאת אומרת, לפי פירוש הרמב"ן, חייב אדם לקבל על עצמו את כל התורה בשלמותה. בירושלמי מוסיף, התלמוד הירושלמי מוסיף שלא רק על עצמו עליו לקבלה, אלא גם לחזק את התורה בידי אחרים. ומי מסכם לנו את הדברים בלשון ברורה? רבנו יונה, ריבו של הרמב"ן. והוא מבאר את הדבר על נכון, וזה לשונו. ודע, כי נתחייב הנברא להיות ציר נאמן ועבד משכיל בכל עבודת אדוניו. כל נברא, ואנחנו כולנו נבראים, צריך להיות ציר נאמן, דהיינו שליח, שנשלח מעולם האמת לעולם הזה ולהיות נאמן במלאכתו, ועבד משכיל בכל עבודת אדוניו, והפועל הנאמן יהיה מהיר במלאכתו וישגיח על מלאכת חבריו. מישהו פועל נאמן לא עושה רק מה שאמרו לו לעשות ומה אכפת לו מה קורה במפעל. קודם כל הוא מהיר במלאכתו, ודבר שני הוא משגיח גם על מלאכת חבריו שיעשו כראוי. ועיניו על דרכיהם לראות אם באמונה הם עושים, ויזהירם ויודיעם את המעשה אשר יעשון. למה? כי חפצו ורצונו אשר תעשה מלאכת אדוניו בלא רמייה, על כן יחזיק ידי עושה המלאכה. זה התפקיד המוטל על כל יהודי ויהודייה באשר הוא, להיות ציר נאמן ועבד משכיל בכל עבודת אדוניו, ופועל נאמן מהיר במלאכתו ומשגיח על אחרים, ועיניו על דרכיהם לראות אם באמונה הם עושים, ומזהיר ומודיע את המעשה שיעשון, כי חפצו ורצונו שתעשה מלאכת אדוניו בלא רמייה, ועל כן יחזיק ידי עושה המלאכה. נמצאנו למדים שלא רק מוטל על היחיד לצאת ידי חובתו, אלא הוא אחראי לפי יכולתו לראות שיעשה מלאכת שמיים גם על ידי האחרים. בספר מסילת ישרים קורא לעניין זה קנאה לכבוד השם. זה נקרא אדם שמקנה לכבודו של השם, כמו בעל שמקנה לאשתו ולא רוצה שהיא תסתודד עם אנשים ותדבר איתם וכולי. זה נקרא קנאה טהורה, שהוא דואג על כבודה של אשתו והוא לא רוצה חלילה שהיא תדבר עם אחרים. זה נקרא קנאה. קנאה לכבוד שמיים היא כמו שמחה ודבקות בעבודת השם, והם שלושה ענפים של מידת האהבה. וכתב שם, וזה לשונו, הפנים שרופים של האנשים, אם אתה לא שם לב אז נא לשנות את הצבע. וכתב שם, וזה לשונו, וזה פשוט, מי שאוהב את חברו אי אפשר לו לסבול שיראה מקים את חברו או מחרפים אותו. עוד פעם, שימו לב, מי שאוהב את חברו אינו יכול לסבול שיראה שמקים את חברו או מחרפים אותו.
וכל שכן אם זה אבא שלו, מישהו מוכן לסבול דבר כזה שמקים ומחרפים את אבא שלו? ובוודאי שיצא לעזרתו. גם מי שאוהב את השם יתברך לא יוכל לסבול ולראות שיחללו אותו חס ושלום ושיעברו על מצוותיו. זה מה שאמר שלמה המלך עליו השלום במשלי, עוזבי תורה יהללו רשע ושומרי תורה יתגרו בם. כי אותם שמהללים רשע ברשעתו ולא יוכיחו על פניו את מומו, הם עוזבי התורה ומניחים אותה שתתחלל חס ושלום, לא כואב להם ולא אכפת להם אם מתחלל את התורה. זה נקרא עוזבי תורה. אבל שומריה מתחזקים להחזיקה, ודאי שיתגרו בם, לא יוכלו להתאפק ולהחריש כלל וכלל. ממי שם כמה הפליגו חכמים זכרונם לברכה במי שיש בידו למחות ואינו מוחה. אדם שיש לו אפשרות למחות ואינו מוחה, הוא נתפס בעוון החוטאים בעצמו. אילה זאת, כמה חייבים אנחנו לעורר את הרבים אל המלחמה החזקה שהיא מלחמת היצר, כדי שיוכלו להתגונן מפני יצר הרע. איך מתגוננים מפני יצר הרע, אתם יודעים? על ידי לימוד של מוסר ועבודת היראה. אם אדם לומד ספרי מוסר, או שומע שיחות של מוסר, או הרצאות של מוסר, אדם זה יכול להכיר את יצרו ולהתמודד מולו. אבל אדם שלא עושה כן, מאין ידע? וזה יסוד כל התורה. כי כל התורה והעבודה בלי יראה, אם אין יראת שמיים, אז המצוות אנשים מלומדה שהיא נעדפת על ידי רוח קלה. וכך אמרו חכמים במשנה, כל שאין יראתו מרובה מחוכמתו, אין חוכמתו מתקיימת. ובוודאי שכל שיש לאל ידו להשפיע על אחרים, מחויב להקים את דברי התורה, כמו יושיהו המלך בשעתו שאמר, אני אקים. ולא צריך להיות בשביל זה מלך, אלא כל אשר בידו, ובפרט מישהו מלך. בהתאסף ראשי עם בקהילות הקודש לעבוד השם יתברך, אומר רבנו יונה, שימו לב לשונו, בהתאסף ראשי עם בקהילות הקודש לעבוד השם יתברך ומסכימים הסכמות לעמיד להם מצוות, הנה הם מקדישים את השם ומגדלים את שמו יתברך, התגדל והתקדש שמי רבה. ועל זה נאמר, והי בישורון מלך בהתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל. בזה הם מקימים את עולה של התורה עד שפורש. מי שפורש את עצמו מלבוא בסודם, נחשב לפי רבנו יונה פורש מדרכי ציבור, ואין לו חלק לעולם הבא. אם עם ישראל מתכנסים כולם לעבוד את השם, ומישהו פורש ולא נכנס בכלל לעבודה הזאת, הרי זה פורש מדרכי ציבור ואין לו חלק לעולם הבא. למה? אומר רבנו יונה, משום שום כמקטרג על הסכמת עבודת השם. כאילו הוא מקטרג על זה שהסכימו כולם לעבוד את השם. לא מדובר במצוות שהתורה צוותה, אלא אפילו הם התכנסו חכמים וגדולים מישראל, והחליטו שכך צריך לעשות לתיקון הדור, ולא עשו, עליהם נאמר שהם פורשים מדרכי ציבור ואין להם חלק לעולם הבא, רחמנא ליצלן. והנה ריבותינו הגאונים מהדור הקודם ייסדו בשעתו את אגודת ישראל לשם חיזוק הדת, כשראו שהשעה צריכה לכך, ורואים כמה כוחם היה יפה שנתקיים בהם הפסוק, ואורח צדיקים כאור נוגה הולך ואור עד נכון היום. פרש הגאון מבינה שהצדיקים התחלתם היא מצומצמת כמו אורח צר ואפל, אבל בסוף מתקיים בהם הולך ואור עד נכון היום. בהתחלה היו רק מעטים בכמות ולא חסרו מפקפקים ומלעיגים, אבל בסוף צדקתם יצאה לאור, ואפילו שהיה בזה צעד חדש, כמו שאומר החתם סופר, חדש אסור מן התורה, אבל היה להם היתר על פי מה שאמרו חכמים, והיה עם שמוע תשמעו,
אם שמעת בישן, תשמע בחדש. אותם הגאונים והצדיקים שחידשו את הרעיון הזה, היו חרדים לזהר ולדקדק על הישנות, על הישנות במסירות נפש ממש. ולא חסרו כקוצו של יוד, הן בנוגע להנהגתם הפרטית והן בנהגת הציבור. ולהם ראוי והגון להשמיע חדשות לתיקון וביצור התורה והמצוות, וכמו שמצינו בחזקיה המלך שכיתת את נחש הנחושת, אף על פי שהיו צדיקים לפניו ולא נקטו בפעולה זו, אמרו חכמים זיכרונם לברכה, מקום הניחו לו אבותיו להתגדר בו, ולכן הוא עשה מה שקודמים לו עשו והצליח, והודו לו מן השמיים וגם חכמים הודו לו. יוצא לנו ממה שלמדנו במהירות, שחובה עלינו לעמוד ולקיים את כל התורה כולה, וחובה עלינו גם להעמיד את התורה אצל אחרים, ולפרסם את מצוות השם בכל מקום ומקום. וברוך השם, לפני 30 שנה, כשזכיתי לחזור בתשובה בעזר השם, אחרי שהבנתי מה שבעצם אני מחויב, ראיתי שיש אנשים שבעצם לא יודעים בכלל מן החובות האלה. אז מה עשיתי? קמתי והתחלתי לעורר את האנשים. אתה יודע בכלל שיש מצווה כזאת? אתה יודע שזה אסור? אתה יודע שזה מותר? ראיתי אפילו אנשים דתיים שלא יודעים את המצוות. והייתי הולך עם ספר, קיצור שולחן ערוך בידי, וכשאדם היה אומר, הוא מטמיע, מה אתה אומר? מאיפה אתה מביא את זה? הייתי פותח לו ישר את הספר, מראה לו, הנה כתוב. וכך לאט לאט נהיה חוגי בית, ואחרי זה הרצאות, ואחרי זה עוד הרצאות, ואחר כך אולמות, ואחר כך אצטדיונים, וכן הלאה. והפצנו כמות אדירה של למעלה מ-15 מיליון קלטות DVD ו-CD חינם לעם ישראל כדי שידעו את התורה. זאת אומרת, למרות שאני לא יושיהו המלך ואין בידי את הכוח להגיד לאנשים ולחייבם, אבל בהתנדבות יצאתי לדרך והתחלתי לפרסם את שם השם בעולם אצל היהודים. למה? כי זה חובה. חובה, מי שיודע את האמת, לפרסמה, כמו שלמדנו עכשיו, והבאנו את המקורות. עכשיו, אף אחד לא יכול להתעלם מזה, וכל אחד חייב לעשות כן, לא רק אני. אני, שהייתי חילוני, עשיתי את זה. אדם שהוא דתי, על אחת כמה וכמה, הרי הוא מכיר את האלוקים, הוא יודע את מצוותיו, הוא קורא פרשת השבוע. אז מה הוא עושה? איך הוא לא יוצא לפרסם את שם השם בעולם, בכל דרך שעומדת לפניו? והיום, קל מאוד לפרסם את השם יתברך. למה? כי עכשיו שאתם רואים אותי למשל, אתם חושבים שאתם רק אלה שנמצאים כאן באולם. לא. סופים בנו כרגע מכל העולם אנשים בקירוב 100,000 איש. כל ערב של הרצאה שלי 100,000 איש. זה 5 פעמים אצטדיון טדי. אתם שומעים דבר כזה? חשבתם שיש אפשרות כזאת? כי אם רוצים, יכולים. וצריך להתמיד. וכמה שאדם מתמיד, ככה הקדוש ברוך הוא נותן לו סיוע משמיים שיצליח להפיץ את מה שהשם רוצה. יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון. זה אתם אומרים בכל יום, אבל מה עושים? צריך לעשות את זה. עוד מעט נגיד בראש השנה, יום הכיפורים, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, נכון? אז מה זה וידע? צריך לידע. אז חובתנו לעשות זאת. איך אפשר לעשות את הדבר הזה, יהודים יקרים? אז קם ארגון שקוראים לו שופר, הוא לא חדש ברוך השם, אבל אנשים לא מבינים את הייעוד של הארגון. הארגון הזה יש לו ייעוד. היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו? מה אתם מבינים? כששומעים שופר בעיר, אז זה מכניס את האנשים לחרדה. ראש השנה, נזכרים בשם יתברך, יום הדין. אבל יש עוד פירוש. היתקע שופר בעיר, אם שופר מגיעים לעיר, העם לא יהיו חרדים, לא יחרדו. חילונים מטפחים והופכים להיות חרדים, חוזרים בתשובה. זאת אומרת, אדם רק צריך להשתדל ולשאוף לעשות.
אבל אני לא נח ולא שוקט רגע, ומשתדל כל הזמן לעשות כל מיני חידושים, ואני משתדל גם להשתמש אפילו בסינים למטרות שאני רוצה להגיע, שעם ישראל יכירו את השם. וחיפשתי דרכים איך אני דואג שכל אחד יכיר את השם, גם אם אני לא נמצא בשטח. איך אפשר לעשות את זה? אז תשמעו, אחת מהעצות, אתם רואים? זה נקרא שחרורון, דיסק און קי, זה נמצא פה על היד, תקוע כאן, יש בזה 8 ג'יגה, זה נכנס למחשב, ב-3 ג'יגה יש בפנים, סרטים, הרצאות ושירים שלי, אתה מכניס, צמוד על היד, איפה שאתה הולך, כל מי שואל שאלה, רוצה לדעת משהו, אתה אומר לו רק רגע, איימינות, טוז, מכניס, ומחבר אותו, זה ערכת עזרה ראשונה, אם נתקלת במישהו, אתה יכול להתגונן וגם לתקוף. יש לך את השחרורון, אתה משחרר אותו מהבעיות. דבר שני שעשינו, זה אנציקלופדיה אינטראקטיבית. מה זה אנציקלופדיה אינטראקטיבית? האנציקלופדיה הזאת זה פטנט חדש שהמצאנו, בסיעתא דשמיא, אין דבר כזה בכל העולם כולו. זה אנציקלופדיה מדברת. אתה שואל שאלה את האנציקלופדיה והיא עונה לך תשובה. מי עונה תשובה? אני עונה תשובה. אתה שואל אותי שאלה, אני עונה. מה פירוש? אתה רוצה לדעת משהו נגיד על תחיית המתים? אתה כותב תחיית המתים, לוחץ טז, מקבל תשובה. אתה רוצה לדעת על גלגול נשמות? כותב גלגול נשמות, טז, מקבל תשובה. אתה רוצה לדעת עולם הבא, יש או אין? לוחץ עולם הבא, טז, מקבל תשובה. אתה רוצה לדעת מה אומר המדע מול התורה? טוס, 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 מטסטז, ויש לך תשובות על הכל. לא מזפזף, מטסטז. זה משהו חדש. 82 סרטים יש בפנים, שני DVD, 240 שעות, 1727 סרטונים קצרים שהם תשובות לכל השאלות שאתה יכול לעלות בדעתך. כל זה נמצא כאן. אם תפסת מישהו שיש לו שאלות, תשאל, שאל בני ונען. אתה רק שואל את השאלה, לוחץ טז ומקבל תשובה. בואו נראה 3 דוגמאות מתוקות. אחת, מה קורה אם בא אחד ואומר לכם, תשמע, אני מוכן לחזור בתשובה, אבל תשכנע אותי שאני לא קוף. אם תשכנע אותי שאני לא קוף, אז אני מוכן. מה אתה עושה? יש לך ברוך השם אנציקלופדיה, כל שעליך לעשות זה טוז. הבנתי, זאת אומרת, לפי מה שאתה אומר, אתה מדבר על האבולוציה של דרווין. מי שאמרת ברירה טבעית זה דרווין, אם אתה לא יודע. אוקיי, אז אם הוא אמר אז נשתמש בדבריו. אז אני אסביר לך, אני למדתי בבית ספר חילוני. אני הייתי חילוני, אני לא, אל תראה אותי ככה, אני התקלקלתי פשוט. אבל כשלמדתי בבית ספר תל נורדוי בתל אביב, אז נכנסתי לכיתה זן, בית ספר יסודי, והמורה לטבע אמר לי, אמנון, היום אנחנו נלמד שאתה קוף. אמרתי לו, אני קוף, אנטה ואבו קופי. אמר, לא, אני מתכוון ברצינות. אני מתכוון ברצינות. אמרתי לו, איך תוכיח? אמר, אני אביא לך אנציקלופדיה תרבות בצבעים, ואני אראה לך איך היה נראה הסבא שלך. אמרתי לו, אתה תראה לי את הסבא שלי? אמר לי, כן. הביא לי אנציקלופדיה תרבות בצבעים. מראה לי את האדם הפרה-היסטורי, יוצא מהמערה, עם אבו עגלה, עם אבוטה, והוא אומר לי, זה הסבא שלך. אמרתי לו, תסלח לי, זה דומה למשפחה שלך. התעקש, אמר אני אקח אותך לחדר טבע ואני אראה לך איך אתה התפתחת בברירה הטבעית. לקח אותי לחדר טבע וראה לי תמונות על הקיר של ההתפתחות, איך הייתי קופיקו קטן. לאט לאט הזדקפתי, זרקתי את הזנב, לבשתי חליפה, לקחתי תיק, נהייתי עורך דין. ואמר לי, בשנת 2000 אתה עוד תוציא מהראש שלך אנטנות. אמרתי לו, מה זה? אמר לי, זה תורת האבולוציה של דרווין.
אמרתי לו, תסלח לי המורה, זה נשמע לי בלבולוציה של דרוויש. אמר, אני מתכוון ברצינות. אמרתי לו, אם ככה המורה, גם אתה קוף. אמר, שמור דיסטנס. זה היה המורה לטבע. נכנסתי לשיעור בתנך, המורה לתנך אומר לי, תקרא בתורה. אני קורא בתורה, ויצר השם אלוקים את האדם. אמרתי לו, סליחה מורה, יש מחלוקת בינך למורה לטבע. אתה אומר שאני בן אדם, הוא אומר שאני קוף, מה אני בסוף? אמר, פה זה בחירה חופשית. אמרתי לו, טוב, איפה לשחק בהפסקה? על האספלט או על העצים? אמר, אנחנו לא מתערבים. שאלתי אותו, אם לשיעור הבא יתנו לנו בוטנים, בננות, משהו? אמר שאין תקציב. אתם צוחקים, אבל המורה שלי לטבע עד היום הולך לבקר את המשפחה שלו בספארי. מסכנים, הם לא התפתחו. כנראה הברירה הטבעית לא לקחה אותם טבעי, השאירה אותם קופיקו. יש פה מישהו משפחת בבון? משפחת שימפנזה הגיעו הערב? אולי אדון אורנגוטן? אין פה, ברוך השם. אז אתם בני אדם. דרווין נשאר קוף. כן. ומה קורה אם יש אישה שהיא טורחת לכבוד שבת, מכינה מאכלים ומטעמים, אבל יש לה טרוניה בפיה? מה הטרוניה? הבנות לא עוזרות והבעל רק אוכל. אפשר לשכנע אישה כזאת שטורחת כל כך ואף אחד לא עוזר, שיהיה לה שתי שבתות בשבוע? אפשר? אם אתם חושבים שאי אפשר, תלחצו טוז. אל תגזים. תסכים איתי שלבדתי יש הרבה הרבה יותר חובות והרבה יותר מטלות מאשר בן אדם שלא מאמין. את חושבת שלנו יש חובות יותר ממה שיש לחילוני? כן. בואי אגלה לך סוד. החובות הם לי ולך אותו דבר, רק אני מקיים ואת לא. זה חי, והוא חי יותר טוב ממני. איך? והבן אדם החילוני גם יותר חי יותר טוב מהדתי. מבחינת ההנאות בחיים, מבחינת החילוני. חילוני חי יותר טוב מחרדי? כן. אוי, איזה עונש יש לך שלא זכית לדעת. אוקיי, פה אצלך יותר טוב זה רוחני, זה ממש בנשמה. לא, לא. לחילוני זה ממש עכשיו למציאות קרוב לו. לא, גשמי. חרדי חי יותר טוב מחילוני גשמי, גשמי. את יודעת למה? ולמה? אני אגיד לך למה. לנו יש כל שבוע חופש, שישי שבת. שולחן ערוך, נרות, בטח רק שבת. שישי שבת. זה רק שבת, שישי עובדים. יום שישי עד שבת. תן לה, תני לה, תני לה רגע, יש לה בית מסובך, אני רואה. חס וחלילה, חס ושלום, אין לי בית מסובך. אמרת שישי שבת חופש. נכון. אז שיהיו בריאים, זה לגבר, לבעל, לילדי, לבן. הם הולכים בית הכנסת, הם זה, הם חוזרים, אוכלים, שותים. צריך לקום למזוג, מי מזג? האישה. נכון. אז לא הבנות, הן עייפות הבנות שלי. אבל תגידי שגם את עייפה, שלא ימזגו. אז מי ימזוג? לא, לא. מי שרוצה לאכול. די, סליחה, אנחנו עכשיו רצינים, נכון? זה לא מצחיק. שאלה, ואם לא תמזגי, נגיד את חולה, מה יקרה? אף פעם, ברוך השם, אני לא חולה. את רואה איזה זכות. אל תסתכלו עליי, אל תעשו עליי. זכות השבת מגינה עליך, אחרת מי ימזוג? נכון, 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 אני לא מתכונן. אז הקדוש ברוך הוא אומר, בבית הזה אני יודע שאין מי שימזוג, אז שהיא תהיה בריאה. נכון, אתה צודק. לא, סליחה, סליחה, הרי לא דיברנו על זה, נכון? אני אספר לך את הסיפור שלך בדוגמה, תקשיבי. אוקיי, תודה רבה. יש שניים שעובדים מתחת לאדמה, חופרים תעלות עם תוריה וחם, שמש, ומזיעים, מזיעים. אחד אומר, איזה בכת, איזה מזל, מנחוס כל החיים, תראה מה זה, אני חופר באדמה כמו קברן, כולם עוברים לי בעל הראש, אף אחד לא אומר לי כלום, לא מגישים לי מים, תראה איזה חיים, איזה מקצוע. השני שר, שורק,
ועובד. מה אתה שמח? אני מקים את הארץ, אני דואג שיהיה לכולם מדרכות וכבישים וצינורות, בזה בזכותי כולם שותים, כולם מבסוטים, בזה שניהם עובדים אותו מקצוע, אותו משכורת, זה רואה שהוא מפתח את הארץ וזה רואה שהוא נקבר באדמה. זה תלוי בנקודת ההסתכלות. אשתי לדוגמה, כשהיא מגישה את הדברים, היא לא שורקת, כי אצלנו לא שורקים, אבל את רואה את האושר על הפנים. סוף סוף, בעלה בבית, הילדים בבית, היא יכולה להגיש להם, לתת להם לאכול מהמטעמים שהיא טרחה והכינה, היא נהנית שאנחנו אוכלים, היא נהנית שאנחנו שרים, היא נהנית מדברי תורה, היא נהנית מכל רגע שבמחיצת המשפחה, והיא, דווקא היא, הכינה וטרחה לכבוד שבת. לכן אני אומר לה בערב שבת, וכל הבנים והבנות, אשת חיל מי ימצא. אז איך השבת אצלכם, טובה או לא? רגע, זה כמו יום חול או יותר טוב מיום חול? לא, ברור שלא. ברור זה שכל יותר המשפחה מנוחה, נעשה. זה יותר מנוחה או פחות? אני ברוך השם מחכה, אני אומרת לבד יהיה פעמיים בשבוע שבת. אבל באמת. את תצטרכי לתרוח פעמיים. טוב, מה אני אעשה? לא חשוב. אבל לא, אתה אמרת שנחים. בטח נחים. שזוג נחים. בטח הזוג נחים. אבל גם אישה עובדת, יש. אז למה ביקשת עוד שבת? אז נכון, צריך להעריך. למה ביקשתי מה? סליחה. סימן שביום חול יותר קשה, נכון? כן, נכון. אפילו שלום. כי אתה מגייץ ואתה זה. פה אתה לא מחבס ולא מגייץ. יפה. מה הולך לבית כנסת? אז נחים. ומה עושים החילונים? מחבסים ומגהצים. ורוקדים, ועושים כלים, ומכינים, נכון, ומעשנים, ועשן, וריח, וטלוויזיה, ולכלוך, וקלפים, וששבש, וטחטחטח, וטחטחטח, וויכוחים, ומריבות, וטלפונים, ובלגן, ומה? ואחר כך בבוקר נוסעים בשביל 200 גרם בשר עד טבריה, בדרך נתקעים בפקקים, יורדים בחורשה, אוכלים, עולה על זה זבובים, חול, לכלוך, הכל. חוזרים באמצע, מקללים, רבים, סתירות, כפות, הכל. מה יותר טוב? מה יותר טוב? כל הזמן שדיברת אמרתי שאתה צודק, אני שומעת את הקלטות שלך, לפי דעתי אתה צודק. ברוך השם, תהיי בריאה. שבת שלום, שבת שלום. את יודעת, רק שאומרים את המילה שבת שלום, כבר נכנסת על הבן אדם מנוחה. כבר, רק שומעים את המילה שבת שלום, כבר האדם חי אחרת. עכשיו, זה דוגמה נוספת, ועוד אחת מגיע לכם. מה קורה? מגיע בן אדם שהוא רברבן, שאומר שיש לו תשובה לכל שאלה, ובעצם הוא לא יודע כלום. איך מתמודדים עם אחד כזה? כל מה שעליכם לעשות זה כמובן, תז. הבנתי, זאת אומרת, לפי מה שאתה אומר, אתה מדבר על האבולוציה של דרווין. מי שאמר את הברירה הטבעית זה דרווין, אם אתה לא יודע. אוקיי, אז אם הוא אמר, אז נשתמש. הכל בא מעפר, עצור. הכל בא מעפר וחוזר לעפר, אבל אתה צריך לזכור דבר אחד. אתה עכשיו מדבר, כן? אתה נשמה בתוך גוף. כן או לא? כן. אתה נשמה בתוך גוף. כן. אז אני שואל לך, מה זה נשמה? אני מאמין בזה. אמרת כן. בנשמה, אני מאמין. מה זה נשמה? נשמה, דבר לא מוסבר. לא מוסבר? גם אתה לא יודע מה זה. כל דבר שאתה לא יודע, גם אני לא יודע. אתה לא יודע. בסוף נהיה אותו דבר. אבל רק רגע. אם נהיה אותו דבר, אני עם ציצית, תצטרך לשים ציצית. עיתונאי הפסיכולוגים בעולם שינו את המושג פסיכולוגיה למושג תורת ההתנהגות, משום שלא יודעים מה זה נפש. לא יודעים. ומה זה נשמה, וגם אתה לא יודע. גם אני. כן. בוא אני אגיד לך שאני כן יודע. כתוב בתורה. כתוב. עזוב אותי מה שכתוב, תפעיל את השכל. רגע, רגע. עזוב מה שכתוב. למה אמרת על פסיכולוגים שהם כתבו לזה, קראו לזה תורת ההתנהגות? עזוב מה שכתוב, דבר עם שכל. עזוב מה הם אמרו. למה אתה אומר שכתוב בספר על המקובלים מצפת לפני 100 שנה? עזוב את הספר, דבר עם שכל. נכון. נכון? למה אתה אומר שכתוב 80 מיליון? עזוב את הספר, דבר עם שכל. זה היגיון. זה היגיון. עכשיו אני שואל אותך.
איך ההיגיון שלך קובע שיש לך נשמה כשאתה לא יודע אפילו להסביר אותה? נשמה זה ישות בלתי מוסברת. אדם שאני מקבל את הקיום שלה. רגע, מה קורה עם הנשמה ברגע שאדם מת? עולה. עולה, לאן? אצל הדרוזים היא גם חוזרת. בסדר, אבל לאן? זה אצל הדרוזים. לא יחוז, בסדר. מי אמר לך? גם אצל היהודי. זאת אומרת שזה... גם אצל היהודי. נכון. אז למה אתה אומר רק דרוזים? זה לא התורה. עזוב תורה, מי מדבר על תורה? אני באתי בשם התורה, מה קרה לך? אני באתי בשם השכל. עכשיו אני שואל לך שאלה. הנשמה שלך עולה, לאן? לא יודע. שביל החלב. לא יודע. לאן היא עולה? שביל הבשר. רגע, אני רוצה להבין. עולה זה אתה יודע. מי היא אתה לא יודע. לאן עולה אתה לא יודע. גם אתה לא יודע. אני ברור, כל מה שאתה לא יודע גם אני לא יודע. מדוע שאתה לא יודע. אבל מה שאני יודע אתה יודע? כמעט. כן. אז אני אשאל אותך שאלה. מה זה וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה ויפח באפיו נשמת חיים? כשרצה. כן רבותיי, ההמשך באנציקלופדיה. חשבתם ערב בידור, אה? רבותיי, יש לכם פה 1,727 סרטים כאלה, המחיר זול מאוד, $1,000 לכל נפש, ויכול להיות לכם בבית. אבל כיוון שאתם בחולון, עשיתי לכם הנחה, 100 שקל בלבד. 5 אגורות לסרטון, שווה או לא שווה? עבודה של 8 שנים. מי שרוצה מכספי מעשר עכשיו ישלוף 100 שקלים מכיסו ויתנו לו את זה, יוכל להפוך את השכונה, את הסביבה ואת העיר, ויקיים את הפסוק ברוך האיש אשר יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם, וענו ואמרו כל העם אמן. בבקשה, תן להם מוזיקה, תודה. דקות ספורות למי שרוצה בעזרת השם. מי שרוצה עם כרטיס אשראי, פה יכול עם כרטיס אשראי, ופה גם, זה גם 100 שקלים בלבד. 8 גיגה, 100 שקלים בלבד, למי שרוצה. שם, איפה דניאל, תעזור לו שם. תן לו שם. מיד אחרי זה אנחנו עוברים לשאלות ותשובות. כרטיס אשראי פה. ויוחנן עם מיחד עם שמוי ילד בבוקר. מי שזוכה להחזיר יהודים בתשובה לפני ראש השנה, נכתב ונחתם לאלתר בספרן של צדיקים ב-100 שקל. אפשר להחזיר יהודים בתשובה, כתיבה וחתימה טובה, אין יותר טוב מזה. זיכוי הרבים שאין כמוהו. מי מקוי מוי, הוא יפה ברחמו לעמוי. מי מקוי מוי, הוא יפה. אלה שצופים בנו מחוץ לארץ יכולים על ידי הפרסומות בצידי השידור הישיר לחוץ ולהזמין גם כן, וישלחו להם אנציקלופדיה או שחזון. שקלים
כספי מעשה, רבותיי, 5 אגורות לתשובה. כל שאלה תשובה. לא היה את זה בדורו של אברהם אבינו. אם היה דבר כזה בדורו של אברהם אבינו, אפשר היה לגמור את הסיפור מהר. עשר אנציקלופדיות בתשלומים לזכות הרבים, יכול למלא הוראת קבע ולקחת 10 בהוראת קבע בתשלומים בשביל לזכות הרבים, זכות גדולה. אני נותן כרגע מספר טלפון לחוץ לארץ. מי שמחוץ לארץ שומע אותנו ורוצה לקנות זכות לפני ראש השנה לפחות 10 אנציקלופדיות, יכול לצלצל למספר הקרוב ואני אברך אותו. 052-808-1997. מי שמצלצל לוקח לפחות 10 אנציקלופדיות, מקבל ברכת כתיבה וחתימה טובה. רבותיי, בתוך הסקיות שקיבלתם יש שם תפסים, יש הגרלה בסוף הערב, כידוע לכם, אפשר למלא את התפסים ולהעביר לכאן. יש לכם גם פתקאות. מה אני ממליץ שגבר או אישה יעשו בשביל שיזכו לרפואה, לישועה, לזיווג הגון, זרע חי וקיים, הצלחה ופרנסה, חינם אין כסף. כל מי שיקרא בפנים יעשה בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יושיעו. אלה שרוצים להתחבר לתורה ורוצים חברותה לפני ראש השנה, שיוכלו לבוא לפני הקדוש ברוך הוא ולומר אני למדתי תורה וקבעתי עתים לתורה, יכולים בעזרת השם יתברך להרים טלפון למגנט שיש לכם בפנים. יש לכם מגנט בתוך השקית, נייר שכתוב בו אל תישאר לבד, להתחבר לתורה. 050-416-6070. אתה מרים טלפון ומקבל חברותה אברך או רב שילמד איתך בחינם. בחינם, מי שרוצה בחינם ללמוד תורה ולדעת בחינם. כן, אחרונים שרוצים, הנה טלוויזיות מגיעות לשבירה, הנה LCD מגיע להישבר הערב, יא חביבי. יש ניפוץ השיקוץ הערב, ניפוץ השיקוץ, יא חביבי, מה שהולך להיות פה, יא חביבי. חדש מהניילון, יא חביבי, LCD. שים פה מתוק, שים, אשריך. אשריך, ניפוץ השיקוץ. יש עוד אחד? יש עוד אחד בדרך, יא חביבי, עוד שתיים? יא חביבי! איזה חוויות בחולון יש הערב. כן, רבותיי, תשכיב את זה בינתיים. כן, הנה, יופי, כן, תשעיל, תשעיל, אם זה נשען זה טוב. אם זה נשען זה טוב. כן, רבותיי. אשריך, יש טלפון מלוס אנג'לס, רבותיי, אתם קונים פה 1-1-1-1 אנציקלופדיה בארצות הברית, 10-10. הלו? הלו? ערב טוב. ערב טוב, רב, אמנון יצחק. מי מדבר? שמי שרונה, אני מתקשרת מלוס אנג'לס. ושמעת מה אני מבקש? כן, כן, כן. ואתם מוכנים כמה אנציקלופדיות לקחת? אפשר 5? לא, זה חצי ברכה. זה רק מי שברך אבותינו ונפסק. אה,
אז אני רוצה, בסדר, אני מוכנה לקחת 10. יופי, אשרייך. ו... אני רוצה ברכה לכל המשפחה שיחזרו בתשובה. שהשם יפתח להם את הלב ואת השכל שיחזרו בתשובה. אמן. איך קוראים למשפחה? זה... שם המשפחה או שם... שם המשפחה. אז זה משפחת אחדות ואליאסי. משפחת אחדות לוגסי? אליאסי. אליאסי. השם יזכה את כל משפחתך וכל מי שאת חפצה שיזכה לשוב בתשובה שלמה מהרה. אמן. ואני גם רוצה... שומע? אמן. אני גם רוצה ברכה לפרנסה. המצב שלנו פה בכלל בכלל לא טוב. זה גרוע, אני לא טוב. השם יפתח לכם שערי פרנסה טובה מהרה ותזכו גם לעלות לארץ ישראל מהרה. אמן. כל טוב לכם. גם לבריאות של המשפחה. ובריאות לכל המשפחה. תודה רבה. שלום, שנה טובה. רגע, רגע, איך אני מעבירה את ה... יש לך בצידי השידור הישיר, בצידי השידור הישיר יש שתי פרסומות, נכון? כן. את לוחצת עליהם, יש שם אפשרות להזמנה של אנציקלופדיות וכל השאר. מכל מקום, מספר הטלפון של שופר... 036-77-77-79 זה ליתר ביטחון. כל טוב, שנה טובה. רגע, שיחה הבאה, שנייה. הלו? הלו? שיחות שלא נענו, רק שנייה. הלו? הלו, שלום וברכה. שלום, מאיפה אתה? אני ממרוקו. ממרוקו! אשריך! אשריך, תגיד לי, המלך מרשה לך לצלצל? כן, אני שמעתי, אני שומע את הדרשה של כבוד הרב בלילה בחולון. אתה רואה? כן, אני בחולון, נכון? אתה רואה כל ערב את השידורים? כן. אשריך. אני כבר קצת זמן שאני אקטע את הרב ואני שומע כל לילה באינטרנט. ברוך השם, זה מחבר את כל היהודים בכל העולם, אה? כן. כמה אנציקלופדיות אתה לוקח ליהודי מרוקו? אני קונה עכשיו 10 אנציקלופדיות. אשריך, אשריך. השם יזכה אותך ואת משפחתך לכתיבה וחתימה טובה בספרן של צדיקים גמורים מהרה. תהיה בריא, תודה, תודה. ראיתם מה זה יהודי משתבח הבורא? אתם חושבים שהם בזבזים את הזמן? הם יושבים. הנה, שלוש אתם בלוויזיות הגיעו או שתיים בינתיים? עוד אחד בדרך. אשריכם ישראל, שיחה נוספת, שנייה. הלו? הלו, שלום, ערב טוב. כן, הלו. תנמיכו בבקשה שם את האינטרנט, כי אחרת שומעים הכל כפול. סליחה, הרב שומע אותי עכשיו? שומע טוב מאוד. שלום, אני דיברתי עם הרב לפני כמה זמן לגבי הבן. אני קשבתי מארצות הברית, הרב זוכר אותי? יכול להיות, בעזרת השם, אם לא זה מופיע בשידור חוזר. לא, זה לא היה, אני דיבר עכשיו, לא מזמן בטלפון, הרב קשר, דיברנו לגבי, הרב אמר שאני מקבל שעתיים לימוד. כן. הרב זוכר את זה? יכול להיות, כן. כן, עשיתי עוד ברכה לבן, בבקשה, הרב זוכר אותי עוד פעם, שוב פעם. רגע, כמה אנציקלופדיות אתה לוקח? אני לוקח 20 אנציקלופדיות. 20! חזק וברוך! 20! חזק וברוך! מה השם של הילד שאתה רוצה בשבילו ברכה? לא, אני רוצה שיהיה לי בן. שיהיה לך, טוב, בעזרת השם, יהיה לך הוצאות, לא, אתה יודע. אני רוצה שהרב יבטיח לי שיהיה לי בן. אני אברך אותך, יש פה קהל חם, חביבי, עם מאמן שלהם, אנחנו מעבירים את זה. מה השם שלך? השם שלי משה בן ציפורה. משה בן ציפורה, ואשתך? חנה רבקה? בת שושנה. בת שושנה. תזכו
לזרע חי וקיים, בן זכר מהרה. אשריך, זכות 20 האנציקלופדיות, תגן בעדכם. כן? יש לי אח שהוא עכשיו נמצא בארץ, הוא גר בארצות הברית, נמצא בארץ, הוא בסמים, הוא יצא מן הדרך. מה שמו? מה שמו? קוראים לו יוסף בן ציפורה. יוסף בן ציפורה, השם יזכה אותו בעזרת השם יתברך. לא להשתמש בסמים כלל וכלל. כמה אנציקלופדיות נוספות לקחת? כמה אנציקלופדיות נוספות? אשריך, 30 ביחד, חזק וברוך. השם יחזירהו בתשובה שלמה. יש לך עוד אחים? יש לי עוד אח. עוד אח, אתה בשבילו לא רוצה עוד 10 אנציקלופדיות? השם ברך אותך שתזכה לעשירות מופלגת. תהיה בריא מותק, שנה טובה. הרב, אנחנו רוצים לעבור לארץ. הרב יברך אותנו שנה. השם יזכה אתכם לעלות לארץ הקודש בנקל ובמהירות, בשמחה. כל טוב. אתם רואים איזה יהודים טובים יש לנו מעבר לגבול? הלו? הלו? שש שיחות לא נענו. זה פלאפון חרטה הזה. תקנה חדש. תקח הלוואה, משכנתה. טוב, קח בינתיים. הנה, רגע. הלו? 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 שלום, אני מתקשר בשביל הרב. כן, מאיפה אתה? ניו יורק. ניו יורק, כן. מה שמך? ליאון, אריה. ליאון אריה. וכמה אנציקלופדיות אתה לוקח? בלי נדר, 10 אנציקלופדיות. אשריך, 10 אנציקלופדיות. ואיזה ברכה אתה רוצה? ברכה לכל עם ישראל שיזכו לחזור בתשובה שלמה וכתיבה וחתימה טובה. אשריך שאתה דואג לעם ישראל. עוד מעט תראה איך שוברים את השיקוץ, תכף תראה בשידור ישיר. תהיה בריא, תודה. כן, יא חביבי, קח. אני בינתיים מראה לכם איך היה ניפוץ השיקוץ בראש העין, ואחרי זה תראו את זה לייב. Are you ready? יאללה. טז. כן, מה קרה עכשיו? מי נכנס? המקרן נכנס לסטנד ביי. ואנו, האם הפנים, כולנו לפנים, להקביל פני מלכנו מייחנים. אתם מכירים את השירים האלה? יודעים להצטרף? אז התקם בשופר גדול. אתם עוד לא יודעים, מי שאין לו שחרורון לא מכיר את השירים. רחוקים קרובים כולם בנים, התשובה מקרבת לעידן ועידנים. מה שלא עשתה המדינה ב-60 עשתה התשובה ב-30. מה שלא עשתה המדינה ב-60 עשתה התשובה ב-30. המדינה עשתה פירוש והתשובה עושה איחוד. המדינה עשתה פירוד והתשובה
התקשרו אליי היום שאני אביא להוציא את הטלוויזיה החדשה שקנו אותה ממש לאחרונה, שאני אבוא לקחת אותה, לנפץ אותה לרסיסים, בעקבות ההרצאה של הרב יצחק אתמול. אני מצטרפת למצב, מצדיעה לאלה שמנפצים את הטלוויזיות, מצדיעה להם. שלום, שלום. נכון? לא, באתי להצדיע, אני והבן שלי, להצדיע ולהשתתף עם אלה שהוציאו את הטלוויזיה מהבית, לכבוד חג שבועות, חג מתן תורה. חשוב מאוד, ביותר. ביותר, זה הרס מוחלט, פשוט. אתם בטלוויזיה. ומצדיעים כמובן ומודיעים לרב אמנון יצחק ולכל הצוות שלו. שלום וברכה. כן, הכי גדולה מכולם. לדעתי, הרס. היא הורסת גם את הילדים, גם את הנוער, גם את הבעלי למשל, לא היה מסוגל ללכת לישון בלי חדשות. אוי ובוי, בלי חדשות. עד שלאט לאט הורדתי את זה, לקח הרבה זמן. אבל היום, הוא אומר היום, אין לי זמן. אין לי זמן היום בלי טלוויזיה. גם בלי טלוויזיה אין לו זמן. ברוך השם, מגיעים למסקנה לאט לאט. כן. הנה, עם הפטיש. אשרי הפטיש זוכה לשבור את הטלוויזיה, את הנזק. הייתי בדרך האינטרנט. שמעתי את ההרצאה והצטרפתי. הנה ביותר אין שום תועלת בטלוויזיה, אך ורק נזק. מאז שיצרו אותה, הטכנולוגיה, היא יצרה רק נזק ולשון הרע, רכילויות, רצח, סמים, מה לא, הכל רע. כל הכבוד לאמנון יצחק שמצליח להחזיר בחורים צעירים לבורא עולם בדרכי נועם. זה אני אומר. שלום וברכה. הנה פה. עם התוריה, מה שבטוח בטוח. למעשה הטלוויזיה כבר לא נמצאת בבית כבר כמה שנים, אבל אתמול כשהרב אמר את זה, אז החלטנו שבעצם זה לא רק להוציא אותה מהבית אלא לבער אותה מהעולם ולקיים מצוות וביערת הרע מקרבך בעזרת השם. היה מאוד מעניין, התרגשתי, שמעתי מה שהוא דיבר והדברים נגעו לי והחלטתי לבוא גם. מראש העין בדיוק, באנו להביא את הטלוויזיה, לעשות זיכוי הרבים, הרב אמנון יצחק, עושה הרבה גדולות, מחזיר בתשובה הרבה, וכל הכבוד לו, מתן תורה, עוד יותר חיזוק, כל הטלוויזיות, זרוק אותם, לא צריך מהם תועלת, רק מבולים מהטלוויזיות האלה, זה... תומה הכי גדולה. כן, אני ברוך השם את שלי ביערתי לפני שנתיים, אבל רציתי להצטרף למחווה, אז הבאתי אחד מהמחסן, רציתי להיות שותף באירוע. באתי אירוע חשוב, זכות גדולה. הבעיה היא שרשות השידור גם גוזלת מאנשים כסף, ועל גזל משלמים פי חמש. אגרות, כל מיני אגרות, שזה בכלל לא מוצלח למה שהם מראים בטלוויזיה. זה הכל, לא מוצלח, שלם את כל האגרה הזאת על משמרים, תנופת, כל מיני תנופת,
הורסים את הילדים, לא נותנים לא לקרוא ספר, לא לשום דבר, לא לשבת עם הורים, לא כלום. הראש של הילדים מעסיקים את הילדים כל היום בטלוויזיה הזאת, המבולבלת הזאת. ועוד משלמים כסף. ועוד מכריחים אותנו, מאיימים עלינו בכל מיני עיקולים לשלם כסף. אז זה לא מסודר. תחשבו על הילדים, אל תחשבו על עצמכם. הילדים שלנו, יש לי שני בנים, עוד אחד בדרך. הם יהיו מסכנים. אנחנו רואים את התואבה הזאת ומעלימים עין, אבל הילדים לא יודעים. הילד אומר לי, אבא, נכון, זה לא צנוע. צודק. ועכשיו לקחתי עצמי לשפוך את הטלוויזיות. רת אחת. ברוך יעשור שבזכות זה נזכה השנה לכולה. אמן. כן רבותיי, זה היה בראש העין. ועכשיו אנחנו נראה בחולון. איפה הפטישון? לא הפטיש, הפטישון. זה שמכה בפטיש. איפה הוא? איפה הבחור? את? את הבאת את זה? בואי, בכבוד. בכבוד. כן. יא חביבי, יא חביבי. כן, לעלות למעלה. בוא אתה, אתה הגבר שהבאת אותם, בוא תעלה לפה, תעזור להם כאן. איזה הייתה שלך זאת? שלושתם שלך? אישה אחת? אשהדה, לא הפסקתם לראות? טוב, עכשיו מגיע להם מכה רצינית. יודעת, פעם עשיתי? את מהרצאה של רחמות? יא חביבי. חית הפתי זוזו שהיא לא תעיף עליכם, אתם תזהרו, אני לא אחראי. כן, במרכז, במרכז, עיקון, עיקון, חד, מאחורה, תעמדי קצת. רגע, היא רוצה להגיד משהו, תן לי מיקרופון. היא רוצה להגיד משהו לבורא עולם, רגע, תן לי מיקרופון. אתם הלו, תיזהרו, כן? הלו, הלו, צורה ראשונה, תיזהרו, כן. קודם כל, בשם השם נעשה ונצליח, ואני מאחלת שבזכות השבירת הטלוויזיות האלה, כל עם ישראל יחזור בתשובה. אמן. ושתהיה לנו גאולה, גאולה במהרה. אמן. ואני מברך את הקדוש ברוך הוא, ואומרת, השתבח שמך לעד שזכיתי להגיע לרגע הזה ולחזור בתשובה, שזכיתי לחזור אליך. תודה רבה לך, אני אוהבת אותך הרבה, אבא יקר, באמת, המון המון. כן. לאט לאט תזהרו, אני לא אחרי.
באמצע ולאט. אל תכבני את הראש. הראש הצידה. כן. וואו. די, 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 די. רגע, רגע, רגע. רגע, יופי, עכשיו זה. של מי ה-LCD שלך גם? יא חביבי, זה אני מפחד, רגע, רגע. כן, תביא לה, תביא לה, תביא לה. תביא לה אם היא רוצה. זה הבת שלך? רגע, תזהרי, תעמדי מהצד. רגע, זה הבת של השנייה, רגע. אבל תזוזי שלא יעוף עלייך, תזוזי לפה, כן, הצידה. ולמר... תבואי מאחורה, כן, ולא להתכופף, לא להתכופף, כן. LCD זה קליפה, זה קליפה LCD, LCD זה קליפה. עוד לא? עוד לא? תן, תן, רגע, חכו, חכו, זוזי, זוזי. לא מבלפנים, לא מבלפנים. מהצד, מהצד! תזהרי, לא להתכופף עם הראש. לא עם הראש, תזיזי את הראש. זה קליפה, קליפה זה. נשבר או לא? נשבר. עכשיו השלישית, איפה השלישית? איפה השלישית? מי עכשיו? ששש, רגע, השלישית. איפה המוזיקה? זהרי, זהרי הראש. תיזהר שלא אהוף עליך, תיזהר. פאפ! מלכתם גזול ונורם את כולי נתתי בידיך קבל אותי באהבה אז אליך באתי ובכיתי אני הבן נתם תקבל אותי גם אם חטאתי וכבר אשוב ולא אמר אלא הדמעיר עלני בזכות הדבר יוחאי שכבר אתה עזור לי בשבילך אני כאן חי אלא הדמיר ענני בזכות הדבר יוחאי כמה שכבר אתה עזור לי בשבילך אני כאן חי כן. רגע, תשים, תן לה ווליום. רגע. חשוב לי להגיד, שזה לא פייר להגיד שבאתי בכוחות עצמי, עזרו לי. כי אם לא היו עוזרים לי, אז לא הייתי מגיעה לפה. אני ממש ככה במקרה התקשרתי היום לגברת סיגל סיבוני, לבקש מן הסיוע מה עושים עם הטלוויזיות, כדי שזה גם יגיע דרכך. ואני חייבת לציין שהיא מיד נהנתה לי, ועזרה לי, והבאנו רכב, כי הרכב שלי מאוד קטן, היה קשה לאחסן בו את הטלוויזיות, ובאו עוד שתי בנות ועזרו לנו, וחשוב לי שגם הם תברך אותם, כבוד הרב. השם מברך את הגברת סיגל סיבוני, שמארגנת הרצאות הרבה בכל הארץ, ודואגת לשבירת הטלוויזיות, עגל הזהב, ואשריה, ואשרי חלקה, מה? כן, אם אתה יכול, בבקשה, תשבור אותו. מה אתה דואג? אלה שכרגע צריכים את זה משתמשים, אחרי זה הם כסחים. ומה חשבת? איך מעבירים את המידע? צריך להשתדל עם אותו כלי שתמא את כולם, לתאר את כולם. עכשיו יהודים יקרים, אנחנו עוברים לחלק של השאלות תשובות. תודה לכם, קידשתם שם שמיים ברבים. כתיבה וחתימה טובה. ברכה למה? מה השם? מה
שלמה בן שושנה יזכה לברכה והצלחה בכל מעשה ידיו. כן, שאלות למי שיש, ירים את היד. הנה הבחורצ'יק שמה, תקום, תקום. לתת לו מיקרופון, יהודה, לא לישון. שמה. יהודה, לא לישון, שמה. דניאל, אתה לא מתפקד, סתם אתה יושב. תהיה מוכן, נו, קדימה. שמה, הבחור שעומד. כן, שאלה. שלום הרב אמנון יצחק, רציתי להגיד שאני חיכיתי הרבה זמן לבוא להרצאות שלך, ועכשיו שיש לי את ההזדמנות לשאול שאלה, אני רוצה לשאול. אני בא ממשפחה חילונית, ואני רוצה לחזור בתשובה, אבל אני קצת מפחד מהתגובות של ההורים שלי. מה אני צריך לעשות? בן כמה אתה? אני בן 16.5. ולמה אתה צריך לפחד? מה הם יעשו? כי אמא שלי חילונית, היא לא שומרת מצוות ולא כלום, ואני משפיע על אבא שלי, כאילו כל מה שאני עושה, אם אני שומר שבת לפעמים וזה, אז אבא שלי מחמיר יותר ממני. אז אני לא יודע מה לעשות, אני לא רוצה לגרום לסכסוכים בין ההורים שלי. מה עליי לעשות? מה יקרה אם אתה תשמור שבת? למי זה מפריע? לאמא שלי. מה מפריע שאתה שומר שבת? כי אני משפיע על אבא שלי. אם אני אשמור, הוא ישמור עוד את אבא. אבא שלך מסכים אבל איתך? כן. אז אתם שניים על אחת. אבל זה יגרום לסכסוכים. איזה סכסוכים? אבא שלך הוא בחור בוגר. אבל אמא שלי צועקת. כן. ונו, אז מה אם היא לא אוהבת את זה. אז מה? אז מה אני אעשה? אז מה, תחלל שבת, תיכנס לגיהנום? אם אמא תגיד לך בוא תיכנס לאש, אתה תיכנס? לא. אבל זה מה שיקרה, אם אדם לא שומר שבת, חס ושלום, הוא נענש אחר כך בגיהנום. גם אם אבא שלך, אין סכסוכים, גם אם אבא ואמא יגידו לך לחלל שבת, אומר הקדוש ברוך הוא, איש אמו ואביו תיראו, בעת שבתותיי תשמורו, אני השם. אני אומר לך שאתה צריך לירום מאבא ואמא, אבל אני אומר לך עוד דבר אחד באותו פסוק, את שבתותיי תשמורו, כי אני השם של אבא שלך ושל אמא שלך גם. אז אתה צריך לשמוע לי, במקום שהם אומרים לך לא לשמוע לי. אתה צריך לשמוע לי, לא להם, כי גם הם מחויבים לשמוע לי. לכן הסמיך הכתוב, איש אמו ואביו תיראו, אבל אם יאמרו לך חלל שבת, אומר רש"י, אין אתה שומע להם. ולא הדאגה שלך לסכסוכים, הדאגה שלך לעשות את רצון אביך שבשמיים. אז מה אני צריך לעשות? ואתה גם לא עושה דבר שהוא שלילי, אתה לא עושה דבר רע. אם בן אדם... גורם לדבר רע לאמא שלי. גורם, אתה יכול לגרום גם אם תרצה ללמוד בבית ספר מסוים ותרצה במקום אחר, זה גם יכול לגרום סכסוך. אם תרצה שלא תלך לחתונה של חבר שלך ואתה כן תרצה, זה גם יכול לגרום סכסוך. אם תחזור מאוחר, זה גם יכול לגרום סכסוך, ואם לא תאכל את האוכל, היא גם יכולה להתרגז. ועוד הרבה דברים יכולים להרגיז אותה, אז מה? יש דברים שהם מוצדקים, ויש דברים שהם לא מוצדקים. והקדוש ברוך הוא אומר, דברים שהם נגד השם, אסור לך לשמוע. אפילו לאבא ואמא. למה? אני השם שלך, של אבא ושל אמא. אוקיי, יש לי עוד שאלה. זה חבר שלי אמר לי לשאול. הוא ביקש שאני אשאל אותך את השאלה שלו. הוא שאל אותי שאלה, איך יכול להיות שאלוקים קיים אם הוא לא קיים משום חומר? איך קיים מי שלא קיים מחומר? זה השאלה. הוא שאל, לא. הבנתי, אל תפחד, אני אענה לו. קיום המציאות והחומר זה רק מקיומו של הקדוש ברוך הוא שהוא קיים ולא מחומר. כתוב שהעולם נברא מאין. יש נוצר מאין. זה כוחו של הקדוש ברוך הוא. אבל אני אתן לך דוגמה בשביל שתבין. כל העולם של החומר היום קיים.
כן? ממה? ממציאותו של אוויר, נכון? האוויר, אתה רואה אותו? לא. ואף על פי... אבל הוא אומר לי, אני גם אמרתי לו, שכאילו, שהשם הוא מאותו החומר של הרוח. לא, מה פתאום? אוויר ורוח זה חומר גם. נו, והוא אומר לי שזה לא יכול להיות, כי רשום שהשם לא, הוא משום חומר. נכון, הוא צודק. הוא ממש צודק. אז איך אתה מסביר את השם? מה יש להסביר? צריך להסביר דבר אחד פשוט. יש לך שכל? לי יש, תשאל אותו. לא יודע, יש לך שכל? כן, יש לי. יש לך נשמה? כן. זה חומר? כן. לא? למה לא? זה לא חומר. איפה זה, תראה לי? שכל שלי כאן. שכל זה לא כאן, צבעת לי על המוח. נו. מה זה שכל? זה מוח גם. לא, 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 לא. אז מה זה? מה זה? זה חלק רוחני, חלק אלוקה ממעל. הנשמה שלנו היא בלתי נראית, בלתי נתפסת, היא לא חומר ולא כלום, היא חלק אלוקה ממעל. זה נמצא בך ואתה קיים, ובזכות זה שיש לך את הנשמה אתה מרגיש, אתה חי ואתה יודע, בזכות הנשמה אם היא תצא אתה תהיה חומר, חתיכת בשר שאין בה לא ידיעה, לא הרגשה ולא חיות. והנשמה הזאת ברגע שהיא מסתלקת, לא רואים אותה שהיא מסתלקת, לא חשים אותה, לא תופסים אותה, אין לה חום ואין לה קור, חלק אלוקה ממען, וזה נמצא בחבר שלך גם. אז תגיד לו שחלק אלוקה ממען, בחינת מה מהקדוש ברוך הוא נמצאת בו, שיסביר מה זה, ואז יבין שיש מציאות כזאת קרובה מאוד אליו. תודה רבה. תהיה בריא. כן, שאלה אחריך, הנה שלוש שורות, תן לו, תעמוד בבקשה. שלום לכבוד הרב. יש לי כמו שאלה, כמו בקשה כזאת, לא שאלה רגילה של יש או אין. כן. יש לי פשוט משהו שעובר עליי, יותר נכון על אחותי. היא נכנסה להיריון לפני, ילדה את התינוק בתור פג לפני חודש וחצי, ילדה אותו בחודש השישי. ולפני זה היו לה תאומים והיה קצת בעיות איתם, והיה משהו, כנראה היפרדות שליה, ואחד מהם אמרו שיהיה בו ממש מומים והורידו אותו, ונשאר רק אחד. יש לו, מאז שהוא נולד יש לו ממש בעיות חמורות בנשימה, הוא עם צינורות ומוציאים לו ומחדירים לו והוא מנסה לנשום, והוא ממש חש ומרגיש כשמכניסים לו את האצבעות לאינקובטור, הוא ממש מרגיש ואפילו מחזיק חזק את היד. בעלה, זאת מי שילדה את התינוק, זאת אחותי. בעלה גדל במשפחה דתית, הוא יודע תורה ומצוות אבל לא שומר. היא התחזקה בזמן האחרון, קיבלה על עצמה טהרת המשפחה, וכולנו מתפללים ובאמת הבאנו רבנים וקמיעות, ואנחנו כבר לא יודעים מה לעשות כי המצב הוא מתהפך ממש מאיגרא רמא לבירא עמיקתא ולהפך, ומצב ממש חמור. הבאנו לה היום, בגלל שהמצב היה ממש מאוד קשה וכולם בחרו איזשהו רב, את הרב בוגנים, הוא אמר להם שעליהם לבוא ולהתקרב, כי יכול להיות שיש פה בבחינת ושבו בנים שובבים מבחינת הבעל, שהקדוש ברוך הוא רוצה אותו ממש, אז הוא משתמש בתינוק כדי שהם יתקרבו. והרב הזה דיבר איתם ואני הייתי נוכח בשיחה ועם כל המשפחה. הם, הבעל והאישה, כי הוא אמר לו, אני כבר חוסך ממך, אני מקבל עליי הכל בלי נדר. ולאחר מכן שהרב הלך והוא עשה, הוא ועוד שתיים בירכו את התינוק.
אחותי, אמא של התינוק הייתה שם ועדה, היא הלכה לוועדה הזאת ואמרו לה ש-90% מהעונה השמאלית של המוח היא לא פועלת. והם התייאשו, הזוג הזה ממש ממש קרב, באמת הוא קרוב לייאוש ממש ממש גדול, וכנראה הם החליטו, אני לא יודע, שאף אחד לא יעזור להם, והם החליטו כנראה לנתק את המכונות, יכול להיות, אולי, אני לא יודע. הם קובעים למצב הזה, ואנחנו מתפללים לנס, לישועה, וזה בדיוק איך שהרב הלך, בדיוק כמו ביוב עוד מכה נתנו, ואני לא יודע אם להקשיב לרופאים או לא, וקטונתי, ואני לא יודע מה לעשות, והם כבר גם מיואשים. הבנתי. אתה מוכן ללמוד שעתיים תענית דיבור, 3 חודשים רצוף לרפואה? כבוד הרב, אני רוצה, אבל אני מרגיש שגם לי קשה מאוד, שסובב ממש ממש מקטרג מעל כולנו, ואני רוצה, ואני מרגיש שאני לא יכול. אני כאילו רוצה איכשהו להתקרב גם לכיוון השבת. אני לא שומר תורה מצוות במלואם, אבל התחלתי לתפילין כל יום. וגם לקראת השבת, אני תמיד הייתי, אני חזרתי בתשובה שהייתי בגיל ההתבגרות, יכול להיות זה בא ממרד, ואחר כך כאילו חזרתי בשאלה והבנתי, היו לי טרוניות, אבל אחר כך הבנתי שזו הדרך והגעתי לאיזון. אבל עכשיו אני מרגיש שבתקופה הזאת שכאילו ממש יש איזשהו כוח שמונע ממני ממש כאילו לעשות את הצעד, ואני יודע שזה מה שצריך, ידעתי את זה שאני אשאל את השאלה הזאת. אפשר להציל חיי אדם. אני יודע, אני רוצה. היית בצבא? כן. אם היית יודע שחבר שלך עכשיו נמצא במצב שתוקפים אותו פלסטינים, היית מסתער עליהם? כן. היית יכול למות. נכון? כן. והיית עושה את זה? כן. שעתיים לא תמות. שעתיים תורה בתענית דיבור, 3 חודשים רצוף, לא תמות, אבל אולי תחיה בן אדם. ולא רצוי שגם הם יקבלו עליהם משהו, כי הם בעצם האבא. אני מסכים. אני קודם רוצה אותך. אבל איך זה מתנגד גם עם השבת, כי אני מנסה קצת לשמור, אני מנסה באמת... אתה בחור חכם, הרי אתה מבין שאתה תשמור שבת. זה לא מתנגש עם השבת, אתה מתנגש עם השבת. השבת מחכה לך. מה הבעיה לנוח? אתה חייב לעמול ולרוץ ולטרוח? מה הבעיה? יש לך 6 ימים בשבוע. אל תלחצו. זה לא העניין שאני אקח או לא, גם אם אני אקח, זה לא קשור לזה בכלל. הוא רוצה לקבל החלטה, אני מחכה, בסדר? יש לך כוחות אדירים, אתה אפילו לא יודע, רק מה, יצר הרע שם אותך במסגר. אם תפרוץ את המסגר, זה לא בעיה בכלל. אתה תהיה מאושר עלי אדמות, הרי אתה חי בספק עד היום. תשתחרר מהספק. קיבלתי. אשריך, אשריך, אשריך. בוא תעלה לפה. בוא. בכבוד. כל
מהכאב, מהחשק לריגוש, מחוסר אמונה ממה שנולד מהייאוש. חוויתי טעויות של החלטות לא נכונות, ועזבתי את הבית שמלא בדאגות. ראיתי מקרוב את המציאות אבל מרה, אם תעזבני יום כמעט אין דרך חזרה. כעסתי על כולם, נותק הקשר לעולם, וגם האוהבים משכו ממני את ידם. רציתי כבר להיות שייך, דיברתי קצת בלועזית, סיפרתי את חיי, הסתרתי מה שמסביב. סיפור חיים של ילד שעזב את כל הטוב, חיפש מה שנוצץ ונחשף אל המחוב. זה קרה בשלושה ליולי, ומאז קראו לי איזה כול החברים אמרו לי, תישאר, אל תמשיך, הם דאגו רק לעצמם, כי הפסיקו להניח את ודיברת בם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, אמן. ברכה גם, אבל רגע, קודם אני רוצה לרפואה, לרפואה אני רוצה אלה שמוכנים לקבל על עצמם ציצית, לנשים שרוצות כיסוי ראש, לרפואה ולהצלה של היה איתן בן טלי. השם ישלח רפואה שלמה לאיתן בן טלי, נגד מה שאומרים הרופאים. רפואה שלמה והחלמה מהירה ושהאונה השמאלית והימנית של אחמד נג'אד ימותו. אז הדלקתי ניצות, ציברתי לאהבה, הרמתי את ידיי אל השמיים באהבה. קבל אותי בחזרה, איך עושים תשובה? וסיינה אל הערים, צריך עזרה, זה אתה ששומע את כל תחנוני. חוזר אליך מרחוק וכואבות רגליי, שמע את תפילתי, מחה את דימתי באהבה, אני שב, חוזר אל דרך ילדותי. עכשיו הלב עובד שעות, גם אם יש טעויות, חוזר להיות הבן שלך, אבא בשמיים. נשבר ורק רוצה להגיע ולהוביל את העתיד אל האל הרוב. כל התפילות של החיים לפניך, כי רק אתה מוציא אותן אל האל הרוב. לא נשבר ורק רוצה להגיע ולהוביל את העתיד אל האל הרוב. כל התפילות של החיים לפניך, אני שם חוזר אליך מלך, עד אליך בחוצות, אליך נגן וקרא יום ולילה, כמה שהלב צמא, כל גופי לך עומד, שום דבר אליך לא דומה. מה אין סדק, אין תירות שבו אבק, אתחנן אבקש, כל גופי נסדק. יש לי אהבה רק אחד, בלי אמור שלא שוב לאהבה, התאבק רק לטובה. חצי שעה ספר שערי תשובה כל יום עד גמר הספר לרפואת הילד. מי מוכנה ללמוד חצי שעה כל יום? מי מוכן ללמוד? שאלתי. אני נותן ספר מתנה, תרים לי ווליום. הלו? אני נותן ספר מתנה למי שלומדת חצי שעה עד גמר הספר כל יום לרפואת הילד. מי לוקח? בבקשה, אבל לקרוא, כן? רגע, רק מי שלומד, אבל מי שלומד ללמוד, אבל כן, ללמוד
ללמוד, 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 אבל ללמוד, כן? שלא יהיה גזל. ללמוד, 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 רגע, ללמוד, לא, ללמוד, שקט אתה, לא כבר, כן, ללמוד, מי, ללמוד, תעזוב, תוריד את היד, אל תקבע לי, אל תקבע לי, שקט, ללמוד מי? ללמוד. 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 אתה לומד? אתה לומד. ללמוד. אתה לומד? אין לי תקווה. ללמוד. אין בלעד. ללמוד. ללמוד. אתה לומד? ללמוד, ללמוד, כן, ללמוד, ללמוד, אופנה, כך, כך, ללמוד, מי עוד לומד? לא שתיים, תן, ללמוד, כך, פוס, ללמוד, איך אני אגיע לשם? רגע, כך, הנה, גם החברה? כן, מי עוד ללמוד? כך, כן, כן, עוד מי ללמוד? אחרון, אחרון אשראי רגע מי מקבל על עצמו ללמוד? מי מקבל על עצמו להתפלל? שלוש תפילות מקבל סידור חינם אבל שלוש תפילות שהוא לא היה מתפלל לא, מי שלא היה מתפלל מי שלא היה מתפלל שלוש תפילות מקבל על עצמו ללמוד שלוש תפילות מי שלא היה מתפלל מי שלא היה מתפלל, לא? בוא מוטי, בוא. מי שלא היה, אתה מתפלל שלוש תפילות. מי שמתפלל שלוש תפילות. כך, קדימה. שלוש, שלוש, שלוש. זה לבת ישראל. תתחילי, מהאחד, מהאחד, יש זמן, תפלי לי, תן לה, עוד, איך אני אעביר, תעביר לה זאת, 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 הנה זאת וזאת, נו, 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 איפה, כך, תן לה שמה, כן, כן, הלו, כן, מי עוד? לא, זה לבנות, לבנות, זה לנשים, כתוב לבת ישראל. לבת ישראל, כן. אל תתפללים אבל, כן? אם לא מתפללים, לא. להתפלל, מי עוד? אחת? חייבר, שלוש! שלוש! בבקשה. מי עוד? אין יותר? עוד? שלוש? קדימה, תן לה, זכית. מי עוד? מי עוד? בואי, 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 בואי. את לא רוצה להתפלל שלוש תפילות? שלוש תפילות. הנה, אשרייך שזכית. בואי, את מקבלת שלוש תפילות. שלוש. תן שלוש, תן. קיבלת? שלוש. שלוש? שלום. שלום, לשבת,
שלום לשבת. שהמים הם תרמו את כל הספרים וגם לבנים מסחרים לעבוד אותו את ברך פרנסה ושפע יוסף בן רחל ולינון בן רחל הצלחה בתורה ובמידות מעשים טובים וזיווג מתאים בקרוב ברכה לכל התורמים קרוביהם חזרה בתשובה ישרה ואמיתית מידות טובות ונשארות ואמיתיות הלכו בדרכי השם הישרים והאמיתיים ולכל כלל ישראל נמצאים בארץ ונמצאים בכל ארצות העולם תשועת עולמים מהרה ולעילוי נשמת רחל בת מרים ונשמות כל מתי ישראל שיזכו לתחיית המתים בקרוב. אמרתי בעזרת השם, זה מוקלט, שידור חוזר, אתה יכול לשמוע כל הזמן. בהצלחה. שאלה הבאה, למי שיש בבקשה, הנה פה, שורה ראשונה פה. לתת לו פה שורה ראשונה, כן. רק שנייה, כן, שלוש תפילות, הנה פה, רגע. שנייה, קדימה. שלום כבוד הרב. לשבת רגע. כן. שלום כבוד הרב. שלום. יש לי פה, יש בן, יש פה, לי בן. פה, פה, פה. כן. יש לי בן דוד ש... פה. קיבל את המחלה. כן. והוא לא מרגיש בכלל טוב והוא עכשיו בבית חולים. כן. מצב שלו גרוע מאוד והרופאים כבר... לא נותנים לנו שום תקווה. כן. והמשפחה של הבחור הזה... הם דתיים או חילונים? הם דתיים, חרדים. כתוב לך בסקית שקיבלת מה ללמוד שעתיים תורה בתענית דיבור ונשים. תגיד להם שיקבלו על עצמם לעשות את זה, ובעזרת השם הברכה תועיל, אבל שיעשו את זה. הם לא יעשו את זה, אין להם הגנה. מה הם צריכים לעשות? כתוב לך בפתק בסקית, תסתכל בסקית. ומה זה המשפחה? אשתו והילדים או אחים שלו? אשתו והילדים, אחים, משפחה, כל מי שיכול בשביל להגדיל לו את הזכויות. הוא זקוק עכשיו לזכויות. אם יעשו את זה, יוסיפו לו זכויות למשקל, יצילו אותו. חסר זכויות, קשה לעמוד כי יש קטרוג. הבנתי. כי העונש בדרך כלל שמישהו חולה או מסוכן, זה לכל המשפחה, לא רק לאחד. ואתה יכול להגיד את השם שלו? תגיד השם ושם האמא, כן. רפאל שלמה. רפאל שלמה. בן מונבר. בן מונבר. השם ישלח לו רפואה שלמה בזכות התורה הקדושה, אמן. אמן. תהיה בריא. ברצון. כן, שאלה שם על הבחורצ'י, כאן. כן, בלבן כיפה, תשב, תקום, תעמוד, כן, יופי. שלום, כבוד הרב. שלום, how are you? עוד מעט ראש השנה, הרב. נכון. מה עם אומן? איזה מן? אומן, לנסוע או לא? אתה רוצה לנסוע? לא אני, חברים. חברים? כן. אם אתה בעזרת השם תהיה בבית הכנסת ותבוא מוקדם ותתפלל את כל התפילה מהתחלה עד הסוף בתשומת לב, תפילתך תתקבל ותענה ברצון, ואין צורך לנסוע לשום מקום. ראש השנה, לשבת בבית הכנסת כמו קהל ישראל ולהתפלל לשם יתברך. אמן. תהיה בריא. תודה. כן, הנה בנות. בנות רוצות לשאול, תן לה בבקשה. כן. שלום כבוד הרב. שלום וברכה. רציתי לשאול מה ההבדל בין ארץ ישראל למדינת ישראל, ולמה אסור לעשות שירות לאומי. ארץ ישראל זה הארץ הקדושה שקיבלנו נחלה מאת השם יתברך בהבטחה לאבות הקדושים. ארץ ישראל זה הארץ הקדושה, מדינת ישראל זה המסגרת המדינית של הממשל שנמצא כאן בארץ. והממשל פה הוא חילוני נגד התורה, לא מקיים את מצוותיה והולך נגדה. ושירות לאומי לנשים הוא אסור על פי ההלכה, כמו שאמרו כל הרבנים הראשיים שהיו למדינת ישראל, והחזון איש אמר שזה יהרג ולא יעבור ללכת לשירות לאומי. אלה דבריהם של גדולי ישראל שאמרו את דברם. אישה לא עושה מטלות ציבוריות תחת מסגרת צבאית או אחרת, והיא צריכה לשמור על עצמה בצניעות. ודבר נוסף, יש שם מסגרות שמאוד פרוצות מבחינת צניעות בכלל, והאחראים וכו', יש בעיות של ייחוד ויש בעיות של ליבו גס בהן,
ועוד הרבה בעיות כאלה ואחרות שגדולי ישראל לא הסכימו מאז שהתחילה השאלה הזאת כלל וכלל. אז לכן אפשר לעשות שירות לעם ישראל על ידי זה שעושים חסדים, כמו שאנחנו מלמדים כל יום, לעשות חסדים עם כל יהודי באשר הוא, בלי מסגרות כאלה ואחרות מחייבות וכו'. הבנת? תודה. כן, הנה יש פה בשורה שלישית, כאן גבר שואל, הנה פה, כן, לא פה, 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 כן. תראה לי, זה כתוב שניים, ללמוד שעתיים בתענית דיבור, שלושה חודשים רצוף, אני לא ראיתי את זה עדיין, את הטופס. לא, אז יש אחד אחר שכתוב לגברים ולנשים. שעתיים, תסתכל בתוך השקית. תראו אם יש לכם בתוך השקית שעתיים, תסתכל בתוך השקיות. כן, שעה. ערב טוב, כבוד הרם. כן. שאלה קטנה, בבקשה. בבקשה. בן אדם שמתחזק, אם אין לה הרבה זמן, מה עדיף לו ללמוד או לקרוא, תהילים או דברי מוסר? ללמוד הלכות. לא זה ולא זה. הלכות, צריך לדעת הלכות, מה יעשה ישראל? אם לא ילמד הלכות, מאיפה ידע מה לעשות? תודה רבה. תהיה בריא. כן, הנה עוד בחורה פה, תן לה, תן לה רגע, קחי, קחי מיקרופון. כן. לגבי הקטע שמה ששרית אמרה לגבי השירות הלאומי, כן. מה הבעיה שאני אוכל לשלב גם שירות לאומי וגם מדרשה ביחד? לי אין בעיה. לגדולי ישראל יש בעיה, לתורה יש בעיה, לי אין בעיה. אבל לפי דעתי שירות לאומי זה פשוט נתינה לעם ישראל, זה לשרת את המדינה במלואה. 100%, אבל המדינה זה לא מסגרת שהתורה חייבה אותנו בה, ודבר נוסף צריך להבין שהתורה אומרת משהו ואת אומרת משהו. דברי הרב, דברי התלמיד, דברי מי שומעין. אז זה לא רק דברי הרב, זה דברי הקדוש ברוך הוא, וגדולי ישראל אמרו כן, אז מה נעשה? גם אני מחויב לשמוע עליהם, לא רק את. ואם זה שירות לאומי בתוך מדרשה? מה הקשר? המסגרת שנקראת שירות לאומי תחת מטריה חילונית של המדינה, גדולי ישראל יצאו חוצץ נגד. תהי בריאה, תהי בריאה, תהי בריאה. כן. תכף רק רגע, תכף רגע, תן לבחור באדום, הוא הצביע הרבה זמן שם כבר. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב, אם אפשר לעמוד אני אשמח. אני, לי קוראים שמעון כהן. לי קוראים אמנון יצחק. כן. לי קוראים שמעון כהן. ולי אמנון יצחק. מאז שעברתי ניתוח מאוד קשה, אני דייר רחוב. כן. כבר חצי שנה דייר רחוב. 4 חודשים אמרת לי בכניסה שבחת. לא, 5 חודשים, קצת פחות, קצת יותר, אבל זה לא משנה, תקופה מאוד ארוכה דייר רחוב. ברכתי אותך בכניסה שבעזרת השם תמצא דירה בקרוב מאוד, והממשלה תסייע לך. תהיה בריא. כן, בסוף יש שם בחורצ'יק חרדי. ערב טוב הרב. ערב טוב ומבורך. ערב טוב הרב. הרב, דיברת בתחילת השיעור על החשיבות של עניית המינים וקבלת עול... עניית המינים? עניית המן. אמרתי שכוח של עניית המן. כן, שהכוח של עניית המן כמה שזה חשוב, וגם כן קבלת עול מצוות שאדם צריך לקחת בשלמות. עכשיו, הבעיה שלי כך, אני נמצא כבר 1.5 שנה במסגרת נישואים שהתחתנתי, והסיכויים, כמו שהרב בירך את הבחור, שהסיכויים של הילד הרך הנולד מאוד מאוד קלושים, ואנחנו רוצים להוכיח פה, להוכיח שיש את הקדוש ברוך הוא, ולקדש שם שמיים ברבים, שכנגד כל הסיכויים, עם הברכה של הרב וקבלת עול מלכות שמיים, שהקהל מקבל ועשיית מצוות, יועיל לרפואת הרך הנולד. אותו דבר אני רוצה לקשור את המקרה שלי שיש לי 1% או 2% מפי הפרופסורים שאשתי תוכל להראות, וכמובן שאני הייתי מאוד מאוד רוצה להראות בעזרת השם קידוש שם שמיים, שכנגד כל הסיכויים מה שהפרופסורים אומרים שיש לא רק 1% או 2% שאשתי תראה, להראות שמאחוז אחד הזה אצל הקדוש ברוך הוא זה יהיה 100% בעזרת השם, בזכות הקהל החם הזה פה בחולון, שחולון זה גם חלון של הזדמנויות. ואני מוכן הרב
אשתי גם כן נתנה לי את האוקיי לגדל זקן, ואני מוכן לגדל את הזקן שלי הרב לעילוי נשמת רבך, הרב הצדיק, הרב יהודה שפירא. מעבר לזה, אשתי גם כן היא קצינה בצבא, קיבלה עליה עול מלכות שמיים ומקדשת שם שמיים ברבים. כמה שנים אין לכם ילדים? אנחנו שנתיים נשואים, אבל מפאת חמת הגיל, שהגיל בת הוא... בת כמה היא? 40. כן. 40 פלוס. ו... בוא אשאל אותך שאלה עכשיו. כן. אני רוצה שתתפרץ עם סכום אגדי. תקשיב טוב. כמה אתה מוכן לתרום אנציקלופדיות להחזיר יהודים בתשובה בנים של הקדוש ברוך הוא בשביל שתזכה לבן זכר? הרב, יש היום בלוט 70 מיליון שקל. לא, בלי הגרלות. אם הרב יברך, אני נותן 90% מהסכום הזה לשופר, כמובן. אבל אני הרב... רגע, אני לא מדבר בהגרלות. לא, בסדר, לא בהגרלות. אז אני מדבר על המצב שלי, שאני כרגע לומד בכולל. הלו, הלו, תקשיב למה שאני אומר. דו. תקשיב מה שאני אומר עוד פעם. אני אומר, אם היית צריך לעשות טיפולים, נכון. אתה יודע כמה זה עולה? או נתק. תודה. והיית עושה עיקר שיהיה, נכון? במקום טיפולים, אתה מוכן לטפל בבנים של הקדוש ברוך הוא בשביל שיהיה לך בן? שואל אותך שאלה. בהחלט, כן, כן. שואל אותך שאלה ותגיד אתה, כמה אתה מוכן להגזים ולקחת על עצמך אנציקלופדיות בעזרת השם יתברך בתשלומים? בשביל שאתה תזכה לבן. אני בתשלומים הייתי מוכן לקחת אם הייתה לי... אל תדבר איתי קשקושים, תגיד תשובה, תחשוב. 100,000 קלטות. לא סתם. אז אני אומר, אין לי את האפשרות הרב. אני אמרתי לך עכשיו, תגזים. אוקיי, לא להגזים, בסדר. לא להגזים, 100 קלטות. 100 אנציקלופדיות? 100 אנציקלופדיות. זה בדיוק מה שכיוונתי, בעזרת השם... כיוונת ככה, 100 אנציקלופדיות? בדיוק, כן. עכשיו תקשיב, מוכן. תקשיב, 100 אנציקלופדיות, תקשיב מתוק, עכשיו מה אני עושה איתך. אוקיי. 100 בתי אב בישראל יזכו לקבל אנציקלופדיות בזכותך. בעזרת השם. זה... ובזכות אשתי. זה בעזרת השם מזכה אותך, בעזרת השם, בבן זכר. בעזרת השם. מה השם שלך ושם האמא ואשתך? אוקיי, הרב, אבל אני רוצה, כי הקהל הזה כל כך חם. די, מספיק, אני רוצה אמן חזק. דבר, דבר, דבר. השם שלי דוד יוסף בן רינה. רגע. לא רק אלה שיושבים פה, אתה מתלהב מהם. בטח, גם כל הקהל שצופה בעולם. אלה שצופה בעולם, אם הייתי יכול להשמיע לך איך הם צועקים, לא היית מאמין. עוד פעם, שמך. דוד יוסף בן רינה. דוד יוסף בן רינה. ואשתי ליאת מוריה בת שרה. וליאת מוריה בת שרה. תזכו בעזרת השם יתברך בשנה הקרובה לבן זכר מהרה. אמן. זהו, אלא. הרב, אני גם לוקח את לגדל את הזקן שלי לעילוי נשמת רבך, הרב. זה שמעתי אשריך על חיי העולם הבא, אתה לא יודע אפילו מה גודל השכר שמגיע לך על זה. ועוד דבר אני מוכן לקחת. כן. לעילוי נשמת רבך, כי אני לומד בכולל, אבל אני לא לומד בתעני דיבור. אז אני מוכן לקחת, ככה, לעילוי נשמת רבך הרב, שעתיים לימוד תורה בבוקר בתענית דיבור, ושעתיים לימוד בערב בתענית דיבור. לעילוי נשמת רבך. לכמה זמן? זה, הרב, אבל סתימה, יש סתימה בצינור של השפע שלי, סתימה טוטלית. לכמה זמן? מוכן לקחת למשך שנה. שנה, אשריך על חיי העולם הבא. אבל תברך אותי הרב, ברכה נוספת שיפתח. צינור, שהצינור שבה יפתח. השם יזכה אותך להבין בתורה בנקל ויפתח לך שערי פרנסה טובה מהרה. חביבי, היה כדאי לבוא לחולון היום. קודם כל שתי שאלות. כן. שאלה ראשונה, אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא טוב גמור. כן. אז איך היה לו את המושג הזה של רע בשביל ליצור את היצר הרע?
איך היה לקדוש ברוך הוא את המושג של רע בשביל ליצור יצר הרע? כי אומרים שהוא טוב גמור. קודם כל שאלה יפה. דבר שני, הטוב הגמור יודע שבשביל להביא לטוב הגמור צריך את הבחינה של ידיעה בין לבין. אם לא יהיה מושג אחר, אז בעצם כולם נבראו מתוכנתים. כולם נבראו טובים מתחילת בריאתם, ואין להם מה להשלים, ואין להם מה לתקן, ואין להם מה לעשות. זה כמו שאני בורא אבן, ואבן תישאר לעולם אבן. אבל הקדוש ברוך הוא לא רצה לברוא אבנים, הוא רצה לברוא יותר מהמלאכים. מלאכים זה מתוכנתים. מה שאומרים להם הם עושים. אין להם צד להגיד לא, לעשות ההפך. הם מתוכנתים. הקדוש ברוך הוא רצה לברוא בדמותו. מה זה בדמותו? שיש לו את כל האופציות האפשריות. עכשיו, המושג שתביני רע, הוא לא במושג שכולם חושבים שיש מציאות לרע, מציאות עצמית. לא. הסתר פניו של הקדוש ברוך הוא, זה הרע. אני אסביר. יש אור בעולם. יש אור, אז תמיד יש אור. אבל אם אני נכנס לחדר ואני מגיף את הטריסים, מה נהיה עכשיו? חושך. אבל האור קיים. מי גרם עכשיו שיש חושך, שאנחנו קוראים לחושך רע? עצם זה שיש הסתר. יש יצר הרע שתפקידו להסתיר. לא שמציאות האור נפסקה, לא שיש רע במציאות, אלא זה עדר אור באופן זמני. אם אנחנו יודעים איך לגלות, דהיינו לפרוץ את החושך הזה ולא להישמע להוראותם, מה שהוא כל הזמן מנסה לשדל אותנו, אנחנו מחוברים לאור תמיד. אז למעשה יש טוב תמיד, רק העדר האור זה מה שאנחנו קוראים רע. אבל זה לא רע במהות. הבנת? זה כמו אמא שהיא קרובה לילד, אז זה טוב לילד, נכון? אבל אם היא מתרחקת, לילד פחות טוב, פחות הגנה יש לו כביכול, נכון? אותו דבר בדיוק. תהיי בריאה. ושאלה שנייה, מה אפשר לעשות למען רפואתה של אמא של חבר שלי שגילו אצלה את המחלה? חילונית או דתייה? חילונית, אבל עכשיו היא קיבלה על עצמה כיסוי ראש. יפה, רק כיסוי ראש? בינתיים, כל מה שתגיד מוכנה לעשות. זאת אומרת, היא רואה באינטרנט. כרגע היא בבית חולים. לא, אבל היא ראתה באינטרנט, מאיפה היא יצאה לה? היא ראתה, האמת אנחנו אמרנו לה, דיברתי עם הארגון שלך, עם רחל, ושאלתי אותה מה אפשר לעשות, אז היא אמרה... הבנתי, תראי, תגידי לה שהתקבל על עצמה בעזרת השם יתברך תשובה שלמה, ובעזרת השם, בזכות זה, השם ישלח לה רפואה שלמה, בכל האיברים והגידים, בפרט לפני ראש השנה שנחתמים ונכתבים, לאלתר מי יחיה ומי ימות. מי שמספיק לבוא לפני ראש השנה והקדוש ברוך הוא דן אותו באשר הוא שם, אפילו שהיה לו חשבון לא טוב לפני, אבל כשהוא בא בראש השנה לפני הקדוש ברוך הוא כבעל תשובה אמיתי, דנים אותו באשר הוא שם לפי מצבו של עכשיו, ואז זוכים לחיים. תגידי לה שתקבל עליה תשובה שלמה והשם יעזור שהיא תרפא. מה שמה? גאולה בת מרים. השם יזכה אותה לתשובה שלמה ולרפואה מהרה. אמן. תודה רבה, תזכה למצוות. תהיו בריאים. כן. שאלה נוספת. תן לגברת שם. כן, כן. ערב טוב, אורל. ערב טוב. יש לי שאלה. כן. יש לי שאלה לגבי... אם למשל יש מצב של עברה מצד גורם שלישי, למה זה? הבטריה נגמרה או מה? הבטריה שלה נגמרה או מה? מדעת. תשימי ישר ככה, כן? ככה? אוקיי. יש לי שאלה, הרב. תעזור לי למצוא את התשובה. כן. אני רוצה לחזור בתשובה לגבי עניין שגורם לי כל הזמן רעש. כל הזמן יש לי רעש. ואני מנסה להבין מה אני צריכה לחזור בתשובה כדי שהקדוש ברוך הוא יפסיק לי את הרעש. אני לא מבינה, אני רוצה לחזור בתשובה. פעם כבר היית אצלי בהרצאה ושאלת אותי שאלה. האמת היא שעברתי דירה, ברוך השם הקדוש ברוך הוא קנה לי דירה. כן. יש לי שכונה הרבה יותר דתית, אנחנו ברוך השם, הקדוש ברוך הוא באמת ראה את ההשתדלות שלי. כן.
אבל יש לי איזשהו משהו שעדיין לא תיקנתי, ואני עדיין, ואני עדיין לא יודעת מה אני צריכה לעשות כדי שזה ייגמר ויעלם, הכוונה. עכשיו הם לא מזיק, ברוך השם, יש לי שכנים ששומרים שבת, וברוך השם, הכל שקט בשבת. אז מה הבעיה של הרעש? השקט, השכן שלי יש לו מזגן מעל הרעור, ממש מעל, מעל בסלון שלי, ממש. כן, כאילו, ו... בבית, כן. וביקשתי, התחננתי, ביקשתי, מה לא עשיתי כדי שאפילו הצעתי לו שאני אעשה את זה על חשבוני והוא לא מסכים. כן. קשה לי בשבתות, קשה לי ביום יום. טוב! עכשיו, אני אשאל אותך את השאלה. טוב! תחליף. את נשואה כבר, גרושה? הרב, עוד לא. עוד לא? עוד לא. זה באמת לא בסדר. בירכת אותי, כן. לסתר, ואת עדיין... מה ביקשתי ממך? כלום. אז זה חמור פירק. מאוד, מה זה אתה... בחינם? נתת לי מתנה ברכה. אז תקשיבי, כן. תלמדי חצי שעה ספר שערי תשובה של רבנו יונה יופי, 3 חודשים רצוף, כן. ושתי ברכות קבלי. מה שמך? אסתר בת פולט, לונה. אסתר בת פולט? לונה. לונה, השם יזכה אותך לזיווג הגון מהרה. אמן. ושתיים, השכן העקשן שלא מוכן אפילו לקבל מזגן בחינם ממך, שהמזגן יתקלקל לו לבלי תקנה. אמן. ובינתיים, איך, מה אני צריכה... אוקיי, האם לקחת אותו לבית משפט או לא? לא צריך כבר, התקלקל לו. השם ברך אותך. תהי בריאה. כל טוב. השם ברך אותך. שלום. כן. כן, יש פה בחור בשורה הראשונה, תן לו. כאן, כאן, כאן. ערב טוב. ערב טוב. כבוד הרב, היה לי את הזכות כבוד הרב, הערב זה שמשתתף בארגון הערב. כן. כבוד הרב, אני לפני בערך שנתיים לצערי, הבאתי אח צעיר בפרס, כבוד הרב. כן. עכשיו שתי אחים נוספים, כבוד הרב, עצורים שם בפרס. כן. יש כבוד הרב, באמת יעשה, ההורים שלי גם... ברכתי אותם בהתחלת הערב, נכון? אני אברך עוד פעם. רגע, אם יש לי את זה פה שנייה. שמעון בן נרגז ויהודה אדרי בן ארגז. נרגז, נרגז. נרגז. שמעון בן נרגז ויהודה אדרי. עזרי בן נרגז. נרגז. השם ישחרר אותם ממעצרם באיראן. אמן. ושאחמדי יקבל את כל המחלות של כל היהודים מהרה. אמן. כבוד הרב, מחילה כבוד הרב, גם ברכה כבוד הרב, אשתי כבוד הרב. מה השם? אורלי בת איראן. אורלי בת איראן תזכה לכיסוי ראש מהרה. אמן, כבוד הרב. תהיה בריא. כבוד הרב, מכונה, זיווגים לילדים, מחילה כבוד הרב, שאלה אחרונה. זיווגים לילדים, כבוד הרב, בזאת. השם יזכה את כל הילדים שלך לזיווגים הגונים מהרה. אמן, כבוד הרב. תודה רבה, כבוד הרב. תודה. כן, תן לבחור פה באדום, ואחריו זה שמימינו. כן, בבקשה. שלום כבוד הרב. שלום. יש לי כמה שאלות. כן. שאלה ראשונה זה... יש איזה בעיה עם איזה מישהו... כן. עם איזה מישהו שאני מכיר, אני לא יכול פשוט... היא נצפית פה, אני לא יכול להגיד מי זאת. יש בעיה חמורה, פשוט... היא התחתנה, הייתה נשואה, ונולד להם... נולדה ילדה, והתגרשה, התחתנה עם בחור אחר. ומישהו התגיין, בקיצור התחתנה והתגרשה שוב. עכשיו היא חזרה לבעלה הקודם, אבל היא לא יודעת מה לעשות, היא מוכנה לחזור בתשובה, לעשות את כל המצוות, להישאר איתו. מי שהתגרשה מבעלה הראשון והתחתנה שוב עם אחר, לא יכולה לחזור לבעלה הראשון. אין, אמרתי לה את זה. וזה איסור גמור ביותר. יש להם עכשיו ילד גם ביחד, אז מה עושים? חמור ביותר, השם ירחם. אני אפנה אותך לרב בשביל שתשאל את השאלה ויגיד מה עליה לעשות באופן מיידי, אבל אסור לשהות ביחד במצב זה, רחמנה ליצלן. תיתן לו בבקשה את הטלפון של הרב, בסדר? כן, אני יודע, אז דרך אגב אמרתי לה, אבל היא אמרה לי לשאול בכל מקרה. כן. יש לי עוד שאלה, אבל זה קשור לתורה יותר. זה דוד המלך, הוא הבנתי שלא היה לו יצרה, הוא הצליח לגבור עליו, נכון? ליבי חלל בקרבי. אבל איך זה יכול להיות אם יש בחירה לבן אדם, איך דוד המלך הצליח לגבור על יצר הרע? זה פשוט... גם אברהם, יצחק ויעקב זכו, כתוב ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים איתו. הם תקנו את עצמם לגמרי עד שיצר הרע הפך להיות יצר הטוב אצלהם גם כן. וככה יצר הרע,
הוא מצווה שמי שעושה את רצון הבורא בשלמות אין לו אפשרות שליטה עליו כלל, והוא מצטרף לסייע לו, כמו שמשה עלה למרום ואפילו השטן בכבודו ועצמו נתן לו את סוד פיתום הקטורת איך עוצרים את המגפה. כשאדם שלם בעבודת השם, כל המלאכים מסייעים אותו, כולל הסטרא אחרא. אוקיי, יש לי עוד שאלה. בבקשה. כתוב, יעקב אבינו התפעל להשם, באיזושהי צורה השם קבע שבן אדם לא יעבור את הגיל 120. זאת אומרת, אין דבר כזה שבן אדם עובר את הגיל 120. גם אדם זה ככה. לא נכון. יש גם מי שעוברים. בסתם, רוב בני האדם כתוב בשגם הוא בשר והיו ימיו 120 שנה. אבל יש יוצאים מן הכלל, ובגמרא מובאים הרבה תנאים והמוראים שזכו להפלגת שנים של מאות שנים. אחרי שנאמר כבר במבול ככה. אוקיי. בסדר? כן, כן. תהיה בריא, מה עוד? עוד שאלה. עוד אחד? בבקשה. לא, זה פשוט מעניין אותי. כן, ברור, ברור. דרך אגב, דיברתי על אהרון הכהן בגיל 123, אבל ענית לי, אז זה לא... כן. עוד שאלה זה שפשוט אברהם שב אל הנערים, אמר להם, זאת אומרת, שישוב עם יצחק. אחרי כך שהוא שב, הוא שב לבד, ושב אברהם אל נערה, והלך וישב באר שבע. אז השאלה כזאת, הנערים לא שאלו איפה יצחק, הרי הוא אמר להם ונשובה. כן. לא שאלו את השאלה הזאת, איפה יצחק? הרי הוא בא לבד. מה הבעיה להגיד להם שהוא הלך ללמוד תורה? לא, זה הבייר והוא הנער וכל מיני... מה הבעיה? אין שום בעיה. את כל השיחות שהיו אתה קיבלת בתורה, לא את כל מה שחשוב קיבלת. אוקיי. תהיה בריא. תודה רבה. ביי ביי. כן, הנה גברת פה, מה את רוצה? מה את רוצה? ברכה. לא מבין, יש לך כיסוי ראש שחור על הראש ולקחת עוד אחד לבן? לכבוד שבת. תן לה. לכבוד שבת. כן. כן, בבקשה, שאלתך. שאלתך. זה ברכה, כבוד הרב, אבל רציתי להגיד משהו. אנחנו יוצאים בעצומה נגד הפאות ברחובות, ואנחנו רוצים ברכה להצלחה. אני רוצה להגיד לכם שהרב קניאבסקי שליטה פסק בשידוך שהיה באחרונה בין בחור ספרדי לבחורה ספרדיה, שבית הוריה הולכים לפי הליטאים, והם חשבו שהבת תלך עם כיסוי ראש פאה. הבחור התנגד ואמר רק כיסוי ראש. הרב קניאבסקי אמר הוא צודק והיא צריכה ללכת כמו האימהות הקדושות. חזרו אליו עוד פעם ואמרו האם לבטל את השידוך או לא. הוא מתעקש רק על זה. אמר תדעו לכם שעל פי הדין, דהיינו על פי הדין, הבנות הספרדיות חייבות בכיסוי ראש מעיקר הדין, ואין למחות. זאת אומרת, הן חייבות בכיסוי ראש ולא פאה. נשים ספרדיות. ועד כמה נשים... זה חמור? חמור מאוד. הן למעשה, לפי הרבה מאוד פוסקים, לא הולכות עם כיסוי ראש בכלל. אם היא הולכת עם כובע שמכסה את כל שערות ראשה, זה בסדר גמור. כל כיסוי שמכסה את כל שערות הראש, זה טוב חוץ מפאה. וחצי כיסוי ראש על פאה? אם יש לה חצי ראש, חצי כיסוי. טוב. כן. אשכנזיות יש להם היתר של הפוסקים שלהם, אבל לא כל האשכנזיות משתמשות בהיתר. הרבה מאוד מהאשכנזיות הולכות עם כיסוי ראש מלא, מטפחת או כובע, או מטפחת וכובע. שנזכה ונצליח, תברך אותנו. תצליחו ובגדול. אמן. וברכה בשבילי ובשביל בעלי והילדים שלי, ברכה להצלחה. תזכו לכתיבה וחתימה טובה. וחתימה טובה, כל המשפחה עם פרנסה טובה. אמן. כן. תן לו, הנה פה לבחורצ'יק. רגע, תן לו פה, כן? כן, הרקדן שלנו מתחילת הערב, יא חלולה. אני רוצה... זה שעומד. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב, how are you? ברוך השם. כבוד הרב,
אני רציתי להעלות את העניין הזה של השבירת של הטלוויזיות. כן. לפי דעתי, לפי עניות דעתי, זה לא משיג את המטרה. כן. מפני. ש. ש. אחד, בל תשחית. וואו! כן. שני. שני. איתם הוא חטאים מן הארץ ולא חוטאים. שלישית. שלישית, היא לא חטאה. רביעית. כן. המטרה, המטרה לא הושגה. מהי המטרה? המטרה זה השמאלנים שמופיעים מאחורה. כל הכתבים השמאלנים נגד הישוד, נגד העם היהודי, אם זה השלום עכשיו, עם כל הכתבים, בלי יוצא מן הכלל, אחד מהם לא פיתרו אותו מהעבודה. זאת אומרת, המטרה שלנו לא המכשיר הזה שזה חתיכת אבן או חתיכת עץ או זה, המטרה שלנו שיהיה לנו בארץ הזו טלוויזיה ימנית, מה זה ימנית? טלוויזיה יהודית שהולכת על קו יהודי, ואת זה לא השגנו בניפוץ. אם יש מסכימים, כולם מסכימים, גם אני מסכים. ולהפך, אם היינו לוקחים את ה-DVD הזה למשל, נותנים אותו לאיזה בית אבות שאין להם מה לעשות כל היום, היו רואים, הטלוויזיה, יש דברים הרבה חיובים, למשל שהראית על אובמה, איך אפשר היה לראות על אובמה ועל כל הדברים האלה אם לא היה טלוויזיה? יש לה גם חיובי, יש לה טוב ויש לה רע, אבל היא לא אשמה בעניין שיש כתבים שמאלנים, היא לא אשמה שיש כל האלה של האשף האלה שמביאים לנו אותו בטלוויזיה ומדבר, ולנו אין זכות בכלל, זכות דיבור, הרי הם שולטים בכל הטלוויזיה. אם תצליח לפטר אחד מהם, כל הכבוד לך, אבל לצערנו לא, הטלוויזיה לא אשמה, מותק. הבנתי, תודה. אני אגיד לך רגע, שנייה. אני אגיד לך תשובה אחת שהיא כוללת את כל השאלות והקושיות שלך, אבל לפני כן אני חושב שמתאים לך יותר לרקוד, אז אני שם לך מוזיקה. שים לה מוזיקה, ריקוד אחד ככה, ובעזרת השם יתברך. הופ, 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 הופ. רציתי לספר לכל העולם שכל מה שנתת בשבילי מושלם. נתת לי את החיים והחיוך של ילדים, איזה אושר יש לי בעולם. נתת לי את החיים והחיוך של ילדים. יפה מאוד, אשריך. קודם כל אני מברך אותך לשנה טובה ומבורכת, ושתהיה שמח תמיד, ושתזכה לפוצץ את הטלוויזיה בבית. ואני אגיד לך למה, כי העגל באמת לא היה השם. זרקו את הזהב לאש ויצא העגל, מהו השם? למה בא משה רבנו ולקח את העגל וכיתת אותו ושרף אותו וזרק אותו, שים לב, לתוך הנחלים שהיו שם והשקע את בני ישראל? מה הוא עצבני על העגל? הוא רצה שכל ישראל ישתו את העגל, אתה שומע, הם שתו את העגל, ואחר כך שהם הלכו חוץ מכבודך, אתה יודע, איפה ששם מתרוקנים, שהוא יצא משם, הבנת? אז פה לא לקחנו ופרקנו את זה ועשינו מזה, אתה מבין, משהו, תמצית כזאת שנשתה והחגה נוציא. אבל משה רבנו לא סבר כמוך. באמת העגל לא השם, הוא רק יצא ככה, יצא. אבל לא הרגו את כל האנשים, רק 3,000 איש שעשו את העגל בעצמו. אנחנו לא הורגים אנשים, אנחנו לא מפטרים, אין לנו כוח, יש לנו אפשרות להתפטר. להתפטר מהעגל. אז אנחנו פשוט מתפטרים מהעגל כמו שמשה רבנו עשה. מה אתה אומר על זה? כמו שחזקיהו שכיתת את נחש הנחושת, הנה אתה יודע. אז עכשיו לאור זאת, ריקוד אמיתי, חבל על הזמן, חבל על הזמן. הופ, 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 הופ. אין יותר ממך מלך כה גדול, אין שני לך כי אתה כל יכול. בלעדיך אלוקים, אין תקווה כאן בחיים, אתה שנותן לי רחמים. חזק וברוך, חזק וברוך. בלעדיך אלוקים, אשריך.
אשריך, רק חבל שרקדת והכיפה הייתה ביד, לא על הראש, אבל זה למדת כנראה מה אתם בלוויזיה. בסדר חביבי, הנה יש פה יהודי שרוצה לשאול שורה ראשונה, עוד פעם, עוד פעם. ברכה. לגיסי ואשתו יש בעיות, והם רבים כל הזמן והם עומדים להתגרש. בעלה לא רוצה להתגרש, ואם אפשר איזה ברכה משהו ש... מה השם? רמין. רנין? רמין. רמין? בן וג'יהה. בן וג'יהה. ורוזי בת פרי. ורוזי בת פרי. השם יזכה אותם לשלום בית, נאמן ואיתן. אמן. ורבותיי, רבותיי, מי שרוצה בעזרת השם שיהיה לו חלק ושותפות בעם ישראל, בכל החזרה בתשובה שנעשית בארץ ובעולם על ידי ארגון שופר, מוזמן הערב למלא הוראת קבע, אם נשאר לו עוד קצת כמה שקלים, כוח כפליים, תוכנית $28 בחודש, והוא זוכה, שימו לב, לקבל אנציקלופדיה חינם הערב, סוף שבוע בבית מלון איתנו ביחד חינם פעם בשנה, טיול לקברות צדיקים 40% הנחה, וכל חודשיים מקבל CD ו-DVD, ולא עוד, כל שבוע מקבל גנזי המלך, 8 דפים כרומו דברי תורה הביתה בדואר. אתם מקבלים את הכסף בחזרה, אבל שותפים עם כל החזרה בתשובה של עם ישראל, כמובן מכספי מעשר, וכל זה בעזרת השם יתברך, בשביל להיות שותפים בכלל החזרה בתשובה של עם ישראל. ואני תכף עושה את ההגרלה, את ההגרלה, ומי שממלא את הוראת קבע כותב שם ושם האמא ומקבל ברכה. אז יש לכם בסקיות, בסקיות שקיבלתם הוראות, תמלו צ'יק צ'ק, תוציא לי פה הגרלה אחת, בבקשה, כן, ערבה ותן לי, ערבה ותן לי. יא חביבי, איזה רעש. תביא, תביא, תביא. תביא, תביא, תביא. נפלא מאוד. מי, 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 מי הזוכה? יגל יעקב שעשוע. איפה יגל יעקב שעשוע? בוא, שעשוע. תן לו בבקשה. עמוד, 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 רגע, יביאו אליך, תעמוד, תן לו, רגע, מגיע לו מוזיקה, זכה, משפחת רחניין, חזרה בתשובה מהרה, זיווג הגון לבנימין בן מנשה, והילד בת אולגה. תן לו, תן לו, תן לו. שרפה, זכית. תן, ופה, בהוראות קבע, מה יש לנו? בהוראות קבע. בהוראת קבע תוציאים, כן, תן לי אחד, תן לי אחד מתוך, תרוץ, תרוץ, תרוץ. מהשקט שבא שנתיים או שלוש, והנה הפזמון חוזר, שהוא כותב על דמעות חרטה וואי וואי, ססי ססון, ססי ססון, יש פה? וואלה, כשריך, זכית. מה השם משפחה? בשרי? קשרי, אשריך, זכית. אנציקלופדיה, תן לה. אנציקלופדיה. כל החיים אלה בנקחה. לקח את זה מחזרה. רגע. עכשיו, תמלו, תמלו הוראת קבע, מי שרוצה להספיק. אני רוצה לתת לכם עכשיו מגנטים לחברותה בעזרת השם יתברך, תעבירו ביניכם, ואני רוצה לשיר אתכם שיר לפני ראש השנה, שיר, נשיר ביחד בעזרת השם יתברך, בסדר? מוכנים? הופ, הופ, בוא. תעבירו לאחרים גם, אני נותן הרבה, אבל תעבירו. תזהרי. אנו,
אנו אנו עבדו דקודשו בריחו אנו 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 תצלצל עבדו דקודשו בריחו אנו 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 לקח תוכנית כוח כפליים ממוקה בן ירמה יזכה לרפואה שלמה וזיווג הגון לשלווה בת ירמה ופרנסה והצלחה לכל המשפחה אנו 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 עבדו דקודשו בריחו אני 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 עבד של הקדוש ברוך הוא אני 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 עבד של הקדוש ברוך הוא אני אתה והוא עבדים של הקדוש ברוך הוא אני אתה והוא עבד של הקדוש ברוך הוא אני אתה והוא עבד של הקדוש ברוך הוא אני אתה והוא עבד של הקדוש ברוך הוא אנו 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 עבדו דקודשו בריחו אנו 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 עבדו דקודשו בריחו אני אתה והוא עבד של הקדוש ברוך הוא אני אתה והוא עבד של הקדוש ברוך הוא אריה בן חנה ויעל בת שמחה זרע חי וקיים בן זכר טררם טן טן נו תשיר אני אגיד אני אתה והוא עבד של הקדוש ברוך הוא אני אתה והוא עבד של הקדוש ברוך הוא השם יברך אתכם בכלל כל הברכות בתורה במשנה ובגמרא וגם בזוהר הקדוש ובכל מילי דמתה תזכו לישועה רפואה ופרנסה זיווגים הגונים וזרע חי וקיים כתיבה וחתימה טובה ושנה מתוקה אני הולך לישון לילה לילה טוב אני הולך לישון לילה לילה טוב